כאן כנסת, ברוכים הבאים, תודה שאתם איתנו גם היום, שעתיים לפנינו, נעסוק בכל העניינים הבוערים שקורים בכנסת ישראל. נתחיל במליאת הכנסת, בזה הרגע, נאומים בני דקה, בוא נשמע את הדברים. פורום של נפגעי פעולות האיבה, וביניהם גם עם לינדה למקוס, אימא של דליה למקוס, השם מקום דמה. מהר חמדי, אימך שמו וזכרו, רצח בדקירות סכין את דליה למקוס, השם מקום דמה. גם החודש, מהר אימך שמו, יקבל מהרשות 12,000 שקלים כפרס על הרצח המתועב. ראשי ממשלתנו גנץ ונתניהו, איך העזתם לבטל את הצו שימנע העברת כספים לרוצחים? איך אתם מעזים לתת רוח גבית לטרור? אני קורא לכם להתעשת לפני הרצח הבא ולעצור את העברת הכספים לרוצחי יהודים. תודה רבה. חברת הכנסת סונדוס סאלח, בבקשה. כבוד היושב ראש, חברי וחברות הכנסת, התחושה היא שאנחנו בשוק עבדים. שוק עבדים מבהיר, סמך, שם בדוי, נהג בחברת קווים מגוש דן. אני מתוסכל ושקוע בחובות מתקופת הקורונה. אני בדיכאון, אני בעצבים. אני לא יודע מה לעשות, אומר עקל. ביטרו אותי מהרגע לרגע, אחרי שבניתי את החיים שלי באמצעות החברה. אני לא ישן בלילה. אני רוצה להתפוצץ מבפנים. אין לי מילים כדי להסביר מה אני מרגיש בגלל איך שזרקו אותי ואת החברים שלי. המשבר בימים אלו הוא גם הזדמנות לשים את הנהגים במרכז, להבטיח את בריאותם ואת תנאי העסקתם. עכשיו, אתמול, זה גם הדבר הנכון לעשות. גם מתבקש בכדי לבנות בו תחבורה ציבורית בטוחה, טובה, ירוקה לכולנו, לנהגים, לנוסעות ולנוסעים בה, ולנהוג אחרת גם בכבישים, גם בהתנהלות החברות. תודה. תודה רבה. חברת הכנסת אורית פרומן, איננה. חברת הכנסת טלי פלוסקוב, בבקשה. כן? בדיוק. תודה, אדוני יושב ראש, חבריי חברי הכנסת. אני רוצה להתייחס למתווה דמי אבטלה שהציג שר האוצר ישראל כץ. שתי אוכלוסיות משמעותיות נשארו מחוץ למתווה החדש. 55,000 מובטלים ותיקים שתקופת הזכאות שלהם הסתיימה במרץ או אפריל, וכ-20,000 מובטלים מבוגרים מעל גיל 67 שהזכאות שלהם למענק מיוחד לא הוארכה. זאת למרות, וכולנו מבינים, שהסיכויים של מובטלים למצוא עבודה בתקופה זו שואפת לאפס. הם קיבלו מענק בגובה בין 1,000 ל-4,000 שקל, והזכאות לא הסתיימה בסוף מאי. אני קוראת לשר האוצר וחבריי חברי הכנסת החברתיים בבית הזה, ויש לא מעט כאלה, לקבל החלטה נכונה לגבי האנשים האלה. לדאוג למובטלים צעירים זה לדאוג לכלכלה ישראלית. לדאוג למובטלים המבוגרים זה חשוב לנשמה ישראלית. תודה רבה. תודה. חבר הכנסת יבגני סובה, בבקשה. אדוני יושב ראש, חברה חבר הכנסת, אני רוצה להעלות סוגיה שנוגעת... טוב, נחזור עוד לנאומים במליאה. יש היום עוד הצעות לסדר גם בעניין 79 שנה לפרוד. נדבר, נעסוק בהרחבה בנושא. מצטרף אלינו מעיין צמון, יועץ אסטרטגי, מרצה בדיפלומטיה ציבורית. מה העניינים? בסדר גמור. תשמע, נתחיל עם הנושא הראשון. דברים שאומר חולדאי היום על בני גנץ, תכף נראה את זה על המסך, בראיון לעיתון הארץ. הוא אומר, רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, גנץ הוא תקלה, מצטער שהצבעתי לו, אין סיכוי שהוא יהיה ראש ממשלה. החלק הראשון סובייקטיבי, החלק השני כנראה הוא צודק. באמת? אתה חושב שהוא לא יהיה ראש ממשלה? גם, אני חושב שגם גנץ יודע, חושב שהוא לא יהיה ראש ממשלה. אז מה כל הדבר... תראה... זה נורא כיף לשחק בכאילו, וזה נורא כיף לקבל את הכבוד הזה, כשהגיע הזמן האמת. אגב, מפלגת ימינה, גם מתן כהנא שראינו אותו עכשיו במליאה נואם, וגם חבר הכנסת בנט, שאתמול בישיבת הסיעה, הם מקפידים לומר ראשי הממשלה נתניהו וגנץ. בכל נאום שלהם, זאת אומרת,
זה מרגיש שזו החלטה, זה מרגיש שמדובר בהחלטה של... החלטת קמפיין. כן, של קמפיין. ראשי הממשלה, נתניהו וגנץ. כן. זה כדי להפחית ממעמדו של נתניהו, קצת להטריס, כי בנט מכיר את נתניהו ואת לשכתו. והוא יודע שזה נוגע בנקודות קצת כואבות וקצת חלשות. אז הם משחקים את המשחק. ימינה יש לה את הקמפיין שלה. אני באופן אישי חושב שהם פועלים לא נכון בקמפיין הזה. הם יכולים להשיג הרבה יותר מנדטים. יש פלח שוק, פלח בוחרים עצום שפשוט שוכב על הרצפה, והם מכוונים לאותו קהל שמכוונים אליו כל הזמן, והם פשוט מפספסים. מה הם מפספסים? הם מפספסים את הקהל הליברלי בליכוד. הם מפספסים את הנושא הכלכלי, שמאוד מאוד חזק ומקבל תעודה מאוד חזקה בקרב מצביעי הליכוד החדשים, לא הליכודניקים החדשים, מצביעי הליכוד הצעירים יותר. כן. והם פשוט לא נוגעים שם. וזה נושא שהוא לב-ליבה של... אחד מאבני היסוד של ה... תראה, הם בשבוע האחרון בקמפיין, על עניין החלת הריבונות, יוצאים נגד נתניהו, אומרים שצריך, שאם הולכים על התוכנית, אז עדיף שלא תהיה תוכנית ועדיף שלא תהיה ריבונות כרגע. זה ראיתי דברים שאלת שקד אמרה. הם ממש לקחו ימינה ודווקא הלכו על העניין המדיני. כן, הם עושים את זה מסיבה מאוד פשוטה. הם גורסים, בצדק או שלא, ימים יגידו, שאם ישמרו את הבייס כרגע, כשיבוא הזמן, הם יוכלו להתחיל גם בדברים אחרים. אגב, הילד שקד התעסקה בנושא הליברלי והכלכלי וקפיטליזם, אחלה. יש להם פשוט פרי בשל, יש את ניס קורן במשפטים, יש את אמיר פרץ בכלכלה, יש את שמולי ברווחה. כן. זה פשוט לבוא ולקחת, והם לא עושים את זה, חבל. כן. יכול להיות שזה קצת מוקדם מדי, אבל הם צריכים להתחיל להיכנס לנושאים האלה, כי אלה נושאי הליבה של הבחירות הבאות. הריבונות, הכל בסדר. זה גם ליווה אותם בקמפיין האחרון, אבל משום מה הם מאבדים את זה. הם עשו את זה בתעצומות נורא. עכשיו, אם אנחנו מתייחסים לגנץ וכחול לבן, תראה, חולדאי אומר תקלה, אבל בסופו של דבר, אם אני רוצה להבין את העמדות, למשל, אם אני רוצה להבין את העמדות של גנץ ואשכנזי בעניין החלת הריבונות, אז אני יודעת שגנץ פנה, מכין את הצבא לנושא הזה, שאשכנזי אני לא כל כך שומעת, הדברים לא נשמעים כל כך. ראש הממשלה הבא, גבי אשכנזי, מנהל קמפיין מבריק. הוא למד מגנץ, אגב, אם אתה תשתוק, הכל יהיה בסדר. הוא שותק. הוא לא מדבר, הוא יודע שיש לו המון המון שלדים בארון, הוא יודע שיש לו המון נושאים שכמו שאלה חסון התחילה לחשוף, אז הוא שותק, והוא נותן לזעם לעבור, ובבוא הזמן... טוב. בואו נחזור למליאה, יש נאומים כרגע, נאומים בני דקה במליאה, בואו נצפה. זה נכון, אני ער לכך שפעילות המשטרה ברמלה, לוד, ג'ואריש אכן מתקדמת ואני מברך על כך. אבל זה לא מספיק. בסוף אני מפונה מכאן לשר המשפטים אבי ניסנקורן, כי בסוף לצד הפעילות המשטרתית צריך לבצע כאן שינוי דרסטי במדיניות האנישה. זה לא צריך להיגמר בעסקאות טיעון ולא צריך להיגמר במעצרים קצרים, זה צריך להיגמר בכלא לתקופות ארוכות וממושכות. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת אנדרי קוז'ינוב, בבקשה. תודה רבה. אני רוצה להתחיל דווקא ממשהו חיובי. היום בבוקר, אחת האמניות מבין אלה ששופטים פה בחוץ, סיימה שביתת רעב של 9 ימים. וזאת אודות התערבות מהירה של רשות המיסים בדרגים הכי בכירים. פשוט תקנו לה עוול מבחינת מתן הפיצויים. אבל זה רק מקרה בוחן. אם הממשלה ומשרד האוצר ומשרד הבריאות סוגרים ענפי תעשייה שלמים, אז לפחות שיחשבו מראש איזה פיצוי יינתן לאותם אנשים, ודאות, על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על תוכנית ספציפית שתוכן מראש לכל מקרה של סגירה של כל ענף תעשייה. אי אפשר להשאיר את האנשים האלה תלויים באוויר מבלי לדעת מה קורה איתם מחר. חלק מהאנשים האלה ממש... אין למה לאכול, וזה תרתי משמע, אין למה לאכול, זה לא מטבע לשון. ולכן שוב, אני קורא לממשלה, על אף כוחוק הקורונה והתזכיר שיש שם לחשב ולחשוב על השלכות כלכליות, כבר מראש להכין תוכנית במידע ויוטל עוד סגר. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת ווליטה, איננו, חברת הכנסת... טוב, חבר הכנסת אופיר סופר בדיוק דיבר על ג'ואריש, כל המצב המורכב שם, ירי בימים האחרונים, יותר מפעם אחת, גם נרצחים יש שם. אתה יודע, היום יש את הישיבה הראשונה של הוועדה לטיפול באלימות במגזר הערבי, ובוא
נראה שיש הרבה עבודה. קודם כל, היו ועדות קודמות בחודשים האחרונים. יש המון עבודה. העניין הוא יותר עמוק. זה לא רק בחברה הערבית, זה התנהלות המשטרה באופן כללי. המשטרה עובדת בשיטה של ניהול סיכונים. זאת אומרת, אני אתן לאחד לפעול כדי שהשני החזק יותר לא יפעל. היא פשוט ממדרת. זה לא עובד. זה עבד אולי לפני 30, 40, 50 שנה, אנחנו כבר לא שמה. אנחנו צריכים להיכנס למקומות האלה ולנטרל כן. בצורה יצורית. לשר לביטחון פנים חדש, בוא נראה אם באמת את העשייה שלו. זה אחד הנושאים שהוא שם כן. בראש סדר העדיפויות שלו, דרך אגב. סקרים שהתפרסמו אתמול בחדשות 12, 40 מנדטים לליכוד, כחול לבן נחלשים ל-12 מנדטים, ש"ס, 9, ישראל ביתנו, 9, ימינה, 8, יהדות התורה, 7, מרצ, 6. בסוף של דבר, הימין, גוש הימין, 56 מנדטים. כן, אני רוצה להתייחס למשהו אחר. כן. אם תשימי לב, איפה יש עלייה במנדטים? איפה, אצל המפלגות שמנהלות קמפיין, מעכשיו. מרצ. כן. ליברמן. אני חושבת שכולם בקמפיין. לא, לא, לא. להפך. כחול לבן, למשל, הם לקחו אחורה, כי הם מבינים שהם נכנסו למצב מסובך מאוד מבחינה תקשורתית, אז הם פשוט לקחו אחורה. יש עתיד, אותו דבר, הם מנסים, הם פשוט לא מצליחים. הליכוד בקמפיין תמידי משנת 1977 לדעתי, וזה פשוט, ורואים את זה בתוצאות. אני חושב שהתוצאות התכנו בסופו של דבר. תגיד, מבחינת דעת הקהל, כי ראיתי גם סקרים שעוסקים בהחלת הריבונות, מבחינת דעת הקהל, יש פה איזה פספוס של נתניהו. אתה אומר, הקמפיין, הליכוד בקמפיין קבוע, אבל יש פה פספוס של נתניהו. יש תחושה שכל הדיון מתנהל בתוך איזשהו שיח. יש התנגדות של השמאל, זה כמעט לא נשמע, ומרגיש שכל הדיון מתנהל בתוך הימין, באיזשהו מאבק פנימי של ראשי מועצת יהודה ושומרון, שחלילה אני לא מורידה מערכם של יהודה ושומרון והציונות הדתית, אבל בסופו של דבר יש פה עוד כמה וכמה מנדטים לציבור אחר, הציבור הכללי, שהוא בהחלט הציונות הדתית, זה בסופו של דבר מיעוט. בתוך הציבור הישראלי? ראשי מועצת יש"ע פועלים מהאינטרס שלהם בצורה נכונה. בצורה הכללית, בראייה הרחבה, אני לא בטוח שהם צודקים, ואני לא בטוח שהם עושים את זה נכון. אמרנו את זה בשבוע שעבר, סבלנות היא מפתח לניצחון, והם פשוט צריכים להתחיל לאמץ את הגישה של השכנים שלהם. לאט לאט, איך אמרנו, עוד מגדל, אבל ראש הממשלה נתניהו מפספס פה משהו. אני לא חושב. אני חושב, זו שיטת פעולה קלאסית של נתניהו. הוא זורק פצצה, נותן לשחק איתה, היא מתפרקת, הוא רואה איפה הצדדים, מי נפגע יותר, מי נפגע פחות, ובוחר את הצעד הבא שלו. זה נתניהו קלאסי. בנושא הזה הוא לא מפספס כלום. הוא בדרך כלל לא מפספס גם דרך אגב. אבל הנקודה היא פה ראשי ישע, ואני חושב שהם מפספסים בצורה מאוד גדולה. הם אומנם מקבלים כותרות, וזה עולה לסדר היום. זה לא נכון פשוט, זה פשוט לא נכון לפעול ככה. הם פוגעים בעצמם בסופו של יום. הם פוגעים בכולנו בסופו של יום. גם בעצמם. כי הם פשוט צריכים להיות בשקט. התוכנית הזאת היא תוכנית מצוינת, התוכנית הזאת היא תוכנית שעובדת, היא עדיין לא סגורה דרך אגב. כן. זה המשחק פה, נכון. מנסים למשוך את זה לכיוונים שהם יותר לכיוון שלהם, כי הם יודעים שהתוכנית עוד לא סגורה. זה נכון. טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, אחריה נדבר גם על ועדה לקידום מעמד האישה, שדברים קצת השתנו מאתמול. כמובן פרשת הסוהרות שנפתחת מחדש, כל הדברים האלה ועוד נושאים אחרי הפרסומות. טוב, מצטרף אלינו לירן לוי, שלום, וואלה ניוז. לירן, שומע? טוב, עוד רגע נחזור ללירן לוי, פרשת הסוהרות נפתחת מחדש, ואנחנו רוצים לשמוע עדכונים בנושא, אנחנו נעבור למליאת הכנסת, נשמע נאומים בני דקה. חצת, ואני מרגיש כאילו האור עומד לנשור. 16 שעות רצופות של בדיקות מעבדה, 16 שעות על מיגון, עם מיגון מלא, אלפי בדיקות ללא הפסקה ולחץ זמן. אין לי מושג כמה נוכל, אני והחברים שלי, להמשיך ככה. אבל כרגע אנחנו במלחמה. התיאור הזה פורסם בדמרקר מפי עובד מעבדה מהדרום, שמזכיר את התיאור של שדה קרב, הוא לא ציטוט משיא הגל התחלואה במרץ או אפריל, זה של השבוע האחרון, ואנחנו צריכים לעשות הכל על מנת שגם עובדי המעבדה שעושים עבודת קודש, להוסיף להם עוד כוח, להוסיף להם כוח אדם ולהעריך את עבודתם, כי אנחנו אולי לקראת גל תחלואה שני. ומאלה שעובדים קשה לאלה שלצערנו לא עובדים ושובתים פה,
אני חושב שאנחנו ליבנו איתם וצריכים להמשיך ולהילחם על מנת לעזור ולסייע להם. גם כשהחוק לעידוד תעסוקה מעסיקים יעבור, אני חושב שאנחנו צריכים לעשות הכל, להביא תיקונים ולתת להם את מה שמגיע להם. תודה רבה. חברות וחברי הכנסת, עד כאן נאומים בני דקה, ואני מתכבד לפתוח את הישיבה לציון יום הסביבה ולהודות קודם כל לחברת הכנסת מיקי חיימוביץ' על הפעילות הבאמת חשובה שעשית כדי שהיום הזה יצא לפועל ובהצלחה. חברות וחברי הכנסת, כנסת ישראל שמה לה למטרה להפוך לפרלמנט מוביל בתחום הקיימות הסביבתית ולעבוד דוגמה לציבור, לארגונים, למשרדים בתחום הזה, שהוא חשוב מאוד לעתיד האנושות כולה. ההגנה על הסביבה היא צורך חיוני, אשר חשיבותו הולכת וגדלה ככל שאוכלוסיית העולם גדלה וככל שהיקפי הזיהומים והסכנות הנובעות מהם גדלים. צריך לומר בדאגה גדולה כי כיום גם דברים בסיסיים כמו היכולת לנשום אוויר נקי או לשתות מים צלולים כבר אינה קיימת בלא מעט מקומות ברחבי העולם. מדינת ישראל מובילה, ואנחנו גאים בכך, בשורה של נושאים בתחום הגנת הסביבה, בניקיון החופים, בטיהור מי שופכין, בהפחתת זיהום האוויר, וכמובן גם בהפחתה משמעותית של פליטת גזי חממה. עדיין המאבק הוא מאבק מתמשך, ויש עוד הרבה מאוד דברים שעלינו לעשות. צריך לזכור שהמאבק לשמירת הסביבה אינו רק מאבק על איכות החיים, אלא הוא מאבק על החיים עצמם. מספר המתים והחולים כתוצאה משאיפת אוויר מזוהם וכתוצאה מזיהומים אחרים עולה בהתמדה ומסכן את כולנו. יש להמשיך ולהשקיע משאבים לקידום תחומים אלו הן במחקר ופיתוח והן ליישום היכולות הקיימות בפועל. זוהי חובתנו כלפי כלל אזרחי המדינה וזוהי חובתנו כלפי הדורות הבאים אחרינו. אני מבקש להזמין את ראשונת הדוברים, חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', סגנית יושב ראש הכנסת ויושבת ראש ועדת הפנים והגנת הסביבה, בבקשה. טוב, זה ציון יום הסביבה בכנסת. אנחנו עוברים ללירן לוי, וואלה ניוז, שלום. שלום יערה, אחר הצהריים טובים. היי, טוב, פרשת הסוהרות צריך להגיד, פרשה שנחשפה כאן בערוץ 20 ואתה ממשיך ללוות אותה. נפתחת, אפשר להגיד, נפתחת מחדש, נכון? ערעור שמוגש. אנחנו מקווים שהפרשה הזאת תיפתח מחדש. ערעור שמוגש היום לפרקליטות מחוז צפון על ידי הסוהרות, על ידי חלק מהסוהרות לפחות באמצעות עורכות הדין שלהם, בבית בבקשה לפתוח את תיק החקירה נגד קצין המודיעין רני בשה, אותו קצין מודיעין שנחשד לכאורה שנעתר לבקשה של אותו אסיר עולם מוחמד עטאלה ושיבץ סוהרות באגף שלו. תיק החקירה אחרי באמת חקירה ארוכה של המחלקה לחקירות צוערים בלאב 433, תיק החקירה נסגר כאמור מחוסר ראיות נגדו ונגד מפקד הכלא, והסוהרות קיבלו כבר לפני כמה חודשים קיבלו על כך את ההודעה, ובימים האחרונים הסוהרות קיבלו הודעה פורמלית על הסגירה והחליטו לערער, מצד אחד גם לערער על סגירת התיק בפני הפרקליטות, כאמור נגד אותו מחבל כן מגישים כתב אישום, ובנוסף מכתב שנשלח היום מעורכת הדין קרן ברק מייצגת את רייש, שהיא סוערת, מישהי שהייתה שם בעצם חיילת בצבא הגנה לישראל, שבתה בשב"ס כסוערת במסגרת השירות הצבאי שלה, וגם היא אחת מהשלושה שהוטרדו על ידי אותו, מוחמד עטאלה, והיא למעשה עורכת הדין קרן ברק מבקשת מאמיר אוחנה, מהשר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, לפטר את אותו, מי שהיה קצין מודיעין בחלק גלבוע, שהוא עומד במרכז הפרשה. רק נאמר שלפני כמה חודשים, כשהפרקליטות הודיעה גם לשירות בתי הסוהר וגם לסוהרות שלא יהיה כתב אישום, שלא מסתמן כתב אישום נגד קצין המודיעין, בשירות בתי הסוהר החליטו להחזיר אותו, עשו לו שם משפט משמעתי, הוא קיבל איזושהי נזיפה
אבל הוא הוחזר לשב"ס, אמנם בתפקיד אחר, הוא לא קצין מודיעין, הוא קצין ביחידת נחשון, ליווי אסירים, אבל זה לא משנה, הוא עדיין קצין בשירות בתי הסוהר. לירן, אתה חשפת בזמנו דברים שהוא אומר, אותו קצין, זה קצת תמוע שהתיק הזה נסגר ואנחנו מפרידים, יש את המחבל שעדיין התיק מתנהל, ויש את הקצינים בתוך שב"ס שבעצם לכאורה עשו את התיווך הזה. התיווך המזעזע, צריך להגיד, הדבר הנורא והיום הזה. אנחנו גם חשפנו בוואלה ניוז את הפרוטוקול של שיחת השימוע שנעשה לקצין המודיעין הזה באוגוסט 2018, חודשיים לאחר חשיפת הפרשה, כאשר מביאים באותו פרוטוקול ממש ציטוטים מתוך החקירה שלו במחלקה לחקירות סוהרים, ושם הוא מודה שאכן המחבל העלה את שמה של הסוהרת, ואז הוא ביקש לשפץ אותה באותו אגב. הוא מודה בכך שהוא הפעיל את הסוהרת הזאת, מה שנקרא הפעלה מודיעינית, כפעילות מודיעינית בתוך אגף המחבלים, מבלי שהיא יודעת ומבלי שאף אחד אחר בחלק גלבוע יודע מהדבר הזה. הוא מודה שם באמת בכמה דברים, מי שיקרא את המילים שכתובות שם, את הדברים שכתובים שם, את הדברים שהוא הודע בהם בחקירה שלו במשטרה, לא יבין אז איך יכול להיות שלמרות הדברים שהוא אמר. אז אתה כתב משטרה המון זמן, באמת, איך אתה מסביר את הדבר הזה? איך זה מתנהל? אנחנו יודעים ש... אתה יודע, השר גלעד ארדן לא היה כל כך מעורב בפרשה הזאת, וזה אנדרסטייטמנט. עכשיו יש פנייה. הוא ניסה, השר ארדן, צריך להגיד את האמת, תראי, השר ארדן עשה את הכל בשביל להרחיק את עצמו מהפרשה הזאת, בשביל שזה לא יתקשר אליו ולא יהיה קשור אליו. הוא גם בפעמים הבודדות ומעטות, שהוא אכן התייחס לפרשה, הוא התייחס אליה במין, אולי במין ספקנות, אולי במין לטפל בזה, לא קרה שום דבר. כמו אגב, אני מזכיר לך בנושא אחר לגמרי, הוא הבטיח שהוא ידרדר את תנאי המחבלים בכלא, והקים ועדה, והמשפחות השכולות באמת חגגו על זה והיו שמחות. אני כבר אז אמרתי להם, חבר'ה, אני מוכן לחתום לכם שגלעד ארדן לא יבצע שום דבר, הוא ימשוך את הזמן, הוא ימסמס את הזמן, אוקיי, אז עכשיו... ובסוף לא יקרה שום דבר, והנה עכשיו... זה נכון, לא עשה כלום. אז עכשיו יש וגם... פנייה, כן, עכשיו יש פנייה לשר אוחנה, ובאמת תקווה גדולה שהדברים ייראו קצת אחרת, באמת בעניין הזה. אני ככה, אתה יודע, אנחנו מדברים ביומיים האחרונים על הוועדה לקידום מעמד האישה. הזכרתי גם אתמול בשידור את העניין של פרשת הסוהרות שלא עלה שם לדיון. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, בעצם יושב ראש הוועדה הקודמת, לא העלתה את הדבר הזה לדיון. תן לי תובנה שלך בעניין הזה, דווקא בוועדה הכי חשובה לנשים. זה לא מעניין, כנראה שאם מחבלים ערבים קשורים לדבר הזה, אז עאידה תומא סלימאן, זה לא מעניין. היא כבר אמרה בעבר, אגב, שהיא מתנגדת לעסוק בהטרדות, בדברים שקורים בצהל, כי באג'נדה שלה היא נגד, איך היא אמרה את זה? היא נגד כיבוש והיא נגד צהל, אז כנראה שהיא גם נגד סוערות בשירות בתי הסוער, סוערות יהודיות, צריך לומר, שמוטרדות על ידי מחבלים נהלכים ערבים. לא רק שלא שמעתי מהגברת עאידה תומא סלימאן שום מילה, את יודעת, אולי היא לא יודעת, אולי היא לא שמעה. אני בעצמי הייתי בכנסת ישראל, ניגשתי אליה ודיברתי איתה, והיא אכן שמעה על הסיפור, והיא אכן מכירה את הסיפור, ואמרה לי, כן, סיפור באמת נורא, אבל מעבר לזה שהיא אמרה שסיפור באמת נורא, היא לא עשתה שום דבר, זה לא באמת עניין אותה. אתה ממש עידעת אותה, אז אתה אומר שאתה ממש עידעת אותה, והיא... בהחלט. מדהים, בהחלט, מדהים. היא לא עשתה שום דבר. מי שכן יזם דיון, זו חברת הכנסת שלי חימוביץ', כן. שהייתה יושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה, ועדה שבכלל לא קשורה לשפס ולסוערות, כן. אבל היא יזמה את הדיון, אני מעריך אותה. וחבר הכנסת יואב קיש, שהיה אז יושב ראש ועדת הפנים, הוא יזם דיון בוועדת הפנים. היו דיון. אגב, גם זה, אני חייב לומר לך, גם לגבי יואב קיש, הוא יזם דיונים, זה יפה מאוד, זה נחמד מאוד, אבל הוא יזם דיונים שהיו בעיקר למצלמות, ולא יצא מהם שום דבר פרודוקטיבי. הייתי מצפה שיצא מהדיונים האלה משהו פרודוקטיבי. לא יכול להיות, יערה, שאנחנו היום, שנתיים אחרי, והפרשה הזאת תויכה, שאלת אותי, אתה בתור כתב משטרה מקודם, איך אתה מסביר את זה? היה פה טיוח פושע וטיוח נוראי. לא יכול להיות שאנחנו מדברים על האמון הציבורי במשטרה, בפרקליטות, במערכות המשפט. כשרואים את הסיפור הזה של הסוהרות, מבינים שזה לא ייתכן, שלא יכול להיות שסיפור כזה שהיה צריך להרעיד מדינה שלמה, לזעזע מדינה שלמה, לא, את יודעת, לא ממש יותר מדי את המערכות. אגב, אני גם חייב לומר, כן. שחוץ מאתר וואלה ניוז, שבו כמובן פרסמתי את הסיפור הזה, ואתם, ערוץ 20, שאנחנו כרגע עושים מה שנקרא פולו-אפ על הסיפור הזה, והוא נחשף כאן לראשונה, כמובן, כן.
נכון, אף כלי תקשורת, כשהעבדתי אז בערוץ 20, אף כלי תקשורת, לא היום ולא בפעמים האחרונות, נדבר על הפעמים האחרונות, לא עניין אותו בכלל מה קורה עם הסיפור הזה להתעסק, אולי צריך איכשהו באמת לדבר על זה, אולי יש פה כן. עוד היבטים שלא טיפלו, זה פשוט לא מעניין אף אחד. לרן, לסיום אני רוצה לשאול אותך באמת על אותן סוהרות, מה מצבן, אני יודעת שארגוני אנשים לא יצרו איתם קשר, גם אין קצת... לא קצת, התחמקו מאוד מלעסוק בפרשה הזו. אני לא מדברת עכשיו על התגובות הגנריות, אני מדברת על עיסוק ממשי, פנייה לסוהרות, מעורבות בתהליכים, אני מבינה שזה לא קורה. יערה, אני מקודם צייצתי בטוויטר, וזה ציוץ שאני כבר הרבה זמן רוצה להוציא, ואני לא עשיתי את זה, אבל הפעם לא הייתה לי ברירה, כשאני מחפש עורכת דין לאחת הסוהרות שלא מצליחה למצוא ייצוג משפטי, כי אין לה כסף. כי אין לה כסף, והיא במצב כלכלי לא טוב, ואין לה משפחה גדולה שתעזור לה, ובטח לא ארגוני נשים שראינו, ואני אגב בעצמי פניתי בעבר לכמה מקומות, בבקשה שינסו לסדר לעורך דין, דיברתי עם כמה עורכי ועורכות דין, בעלי שם, מובילים בתחום, כן? לא נעשה כרגע שיימינג, אולי בהמשך, אבל מובילים בתחום, שהתחננתי, בואו תתגייסו, בואו תעזרו לסוהרות, בואו תייצגו אותן. אף אחד מהן לא רצתה. כן. אז שתי סוהרות כרגע הסתדרו עם ייצוג משפטי, יש סוהרת אחת שעדיין לא הסתדרה עם ייצוג משפטי, לא ברמה האזרחית, לא ברמה הפלילית, ואנחנו מחפשים עורכת דין, אישה, שתוכל באמת לייצג אותה גם מול המערכת הפלילית וגם בתביעה האזרחית שהיא מבקשת להגיש, וכמובן שתעזור לה למצות את כל הזכויות שלה, המצב שאלת על המצב שלהן, כן, המצב שלהן... כן, ברמה האישית אני רוצה לשמוע את לא מה מצבן. כן. אני מדבר איתך על הסוהרת יוד למשל, שמספרת לי שכל לילה היא חולמת על המחבל שתקף אותה מינית, היא חולמת על זה שהיא נמצאת בתוך אגף המחבלים, ופתאום במהלך הלילה כל המחבלים פותחים את הדלתות של התא, יוצאים ורוטפים אחריה. היא חולמת שהיא מדברת, ואף אחד, שהיא מדברת על הנושא של מה שקרה לה, והיא מתחילה לפקוד וצועקת, ובחלום אף אחד לא מקשיב לה, כולם ממשיכים לעבור ברחוב. וואו. וזה אולי מטאפורה הדבר הזה. עד היום, עד היום. היא כבר לא בשירות בתי הסוהר, וזה עד היום. עד היום, הם לא נשארו בשירות בתי הסוהר. כואב הלב. חלקן, אגב, לא הצליחו למצוא עבודה, בזמן שאותו קצין מודיעין שנזכיר תיק נסגר נגדו מחוסר ראיות ושב"ס, באותו מסמך שדיברנו עליו מקודם, הגדיר אותו כסכנה לארגון, לא פחות, סכנה לארגון, למרות את זאת ולמרות הכל, אותו קצין מודיעין חזר לעבוד בשב"ס כשאין בחוץ. אני לא מבין את ההיגיון של הדברים, אני לא מבין את זה, אני לא מבין איך ארגון כמו שירות בתי הסוהר, שזה גוף אכיפה, שבאמת אמור להיות מהנקיים ביותר במדינת ישראל, ברמה, זאת אפילו לא חוקית, אלא ברמה הציבורית, אני לא מבין, ברמה נורמטיבית, אני לא מבין איך אפשר להחזיר לעבודה אדם כזה, כשאחרי שאמרתם עליו שהוא סכנה לארגון, ואחרי שאנחנו רואים בתבלילי החקירה שלו, שהוא למעשה הודעה שהמחבל העלה את השם של הסוהרות, והוא נעתר לבקשה שלהם, ככה כן. לפרי הפרוטוקול. לירן לוי, כתב משטרה וואלה ניוז, תודה רבה, ונמשיך לעקוב כמובן. פרשה שתלווה אותנו לצערי עוד הרבה זמן. תודה רבה, יערה. תודה. שני מילים. תובנה שלך, כן. שני תובנות עיקריות. אחת, אני חוזר להצעה של גדי יברקן, סגן השר. סגן שר לביטחון פנים, כן. נכון. להוציא את מחש ממשטרה, להפוך אותה לגוף עצמאי. זה מתבקש, זו הוכחה למה צריך את זה. אוקיי, יש קצת הבדל, יחידת חקירות צוערים, אבל זה אותו עיקרון. הוא דיבר גם על זה. והדבר השני, הוא פשוט לתהות מה היה קורה אם הסוהרת הייתה לא יהודיה. לצערי אתה צודק, ואמרנו ונגיד שוב, גם בוועדת מעמד האישה, אגב, צריך להגיד, נעשה פה את הסגירה של התמונה, אגב, כרגע... אגב, לגבי עאידה תומא סלימאן, כן. היא ידעה, הונחו על שולחן המכתבים, הגיעה לוועדה, אני יודע את זה מידע אישי, אגב, אני גם דיברתי עם לירן עוד כשהוא חשף את הסיפור, כן. וגם דיברתי עם כמה חברים בשב"ס, זה קורה, זה לא מקרה יחיד. זה לא מקרה יחיד. טוב, מילים, האמת שקשה לשמוע את זה. טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. ועדת העלייה והקליטה דנה היום בתנאים של חיילים בודדים. איתנו שניים בעניין, דניאל אהרון, ארגון האח הגדול, וחביב דבח, מתנדב בארגון האח הגדול. שלום לכם. שלום. אתם הייתם שם, הייתם לא שם, הייתם בפגישת זום בגלל תנאי הקורונה. עלו כמה נושאים באותה ועדה. ספרו לנו גם התחושות שלכם וגם האם יש פתרונות.
טוב, אז קמה ממשלה חדשה, הוועדות נכנסו לפעולה, יושב ראש חדש, דוד ביטן, ביקש באמת לכנס את כל הארגונים ואת כל הנוגעים בדבר, כדי ללמוד את הנושא. חיילים בודדים, חשוב להבין, מחולקים בעצם לשתי קטגוריות, יש את העולים החדשים שההורים שלהם בחול, ויש את אלו שנולדו בארץ, אבל אין להם שום תמיכה של משפחה גרעינית. גם אלה נחשבים חיילים בודדים. בזמן הקורונה בעצם קרה מה שקרה לכולם, אבל להבדיל מחייל שהוא לא בודד, חייל בודד נשאר עם אותם אתגרים, חייל לא בודד, חייל שהוא אינו בודד היה יכול לחזור הביתה להורים, במיוחד המשוחררים, ובעצם כל המצוקות הכלכליות בעצם במרחב המשפחתי. כן. אבל חייל בודד צריך להמשיך לעבוד, לקיים את עצמו, לשלם שכירות, ועוד הרבה אתגרים שהוא בעצם מקיים. ועלה טענות קשות בתקופת הקורונה, שבאמת הממשלה לא דאגה, גם המענקים היו מאוד קטנים, וכמה באמת היה דיון תקשורתי ער בעניין הזה. נכון. בעוד שהדאגה לחיילים עצמם הייתה מאוד מקצועית על ידי צה"ל, גם במענקים כספיים וגם במענקים של שווה כסף ותנאים, באמת טיפלו יפה מאוד בחיילים הבודדים. החיילים המשוחררים מצאו את עצמם בפני ריק. בעצם הם, אלה שהשתחררו לא יכלו למצוא עבודה, אלה שמצאו עבודה ופוטרו או הוצאו לחלט לא קיבלו ביטוח לאומי ודמי אבטלה, מכיוון שלא היו להם שישה תלושי שכר, ונמצאו בעצם איפשהו בין הכיסאות ופשוט נפלו. כן. די מהר יצאו בהצהרות, ממשלת ישראל ומשרדי ממשלה יצאו בהצהרות שיהיו מענקים ויהיו תמיכות, אבל היישום היה מאוד איטי. ומשם גם התחילה להתפתח המחאה, מכיוון שעבר חודש ועברו חודשיים, ובינתיים השכירות היה צריך לשלם אותה, והאוכל היה צריך לאכול, ואנשים נקלעו בפני שוק. והחלטות היום, חבר הכנסת ביטן מדבר על קיום ועדה נוספת להגדלת שכר הדירה ב-4,000 שקלים, נכון? אז אחד המענקים הקריטיים זה באמת ה-4,000 שקלים לחיילים בודדים שמשוחררים, שהוא סוף סוף באמת הוא עבר כמעט כבר לכל האוכלוסייה הרלוונטית. ומה שהוא אמר, חבר'ה, זה לא מדובר על חודש, חודשיים, אלא כבר 3 ו-4, ולכן הוא רוצה באמת להכפיל את המענק הזה ולהוסיף עוד 4,000 שקלים לאוכלוסייה שצריכה את הכסף הזה. כי זה לא שהם מצאו עבודה חדשה או המצב השתנה בהרבה. בנוסף, היה גם שיח בנושא דמי הפיקדון, להפוך אותו לנזיל יותר, ואפשר יהיה להשמיש אותו לצרכים השוטפים. זה גם איזשהו דיון שהיה. ויש עוד עניין בנושא הארנונה, שכיום לפי החוק בעצם יש 4 חודשים של פטור מתשלום ארנונה לחייל בודד משוחרר. בעצם אנחנו, ההצעה היא להרחיב את זה לשנה שלמה. ויושב ראש הוועדה. חביב, אתה מתנדב בעמותת האח הגדול. נכון. ספר לנו על דברים שאתה נתקל בהם. בכלל, אתה גם מניסיון אישי אתה יכול לספר לנו. כמובן. כן. אוקיי, אז אני בעצמי הייתי חייל בודד. אני בעמותה כמעט 3 שנים. יש לי 4 חיילים שאני מלווה. רובם הם חיילים בודדים שהם עלו מחול, ויש אחד שהוא לא, שהוא פשוט חזר, יצא בשאלה, וההורים לא מכירים בו. הם חווים מלא קשיים. לא מזמן יצא לי לקנות לחייל מוצרכים לבית, כי הוא בדיוק השתחרר והוא ניצל כבר את הכסף שלו מהחוגר, הוא יצא לי חפשש בתקופה הזאת, והעמותה בדיוק עמדה ועזרה לו. עשיתי לו קניות, הגעתי אליו לבית, והחייל נהנה מקניות, אבל הם חווים הרבה מאוד מצבים שכלכלית נורא קשה להם, וגם כל מיני זכויות שהם לא מכירים. ובתקופת הקורונה זה כמובן הלך והחמיר. נכון, במיוחד, כן, כי הם כבר לא, הם מנותקים, הם בבית, הם לא בצבא. זו תחושה עוד יותר בודדה. תוסיפי לזה שהם גם בודדים וגם בתקופת הקורונה שזה עוד יותר מקשה. יש מספיק גופים שמסייעים לחייל מהרגע שהוא השתחרר? כי תראו, למען האמת, חיילים בודדים שמגיעים מחול ומגיעים לארץ ישראל, מתגייסים, הרעיון והתקווה שהם יישארו כאן והמשיכו לחיות כאן ולעבוד כאן ולהקים כאן משפחה. יש מספיק מענה באמת לצרכים האלה של החייל הבודד מהרגע שהוא השתחרר? אז קודם כל נחלק באמת לשני החלקים. העולה חדש כשהוא משתחרר, אז חוץ ממשרדי הממשלה שממשיכים לתמוך, יש עוד ארגונים כמו הסוכנות היהודית ועוד תמיכות שונות שמגיעות לעולים חדשים. אבל החייל הצבר שנולד בארץ, אין לו את הדברים האלה. נוצר פה איזשהו פער. אבל זה לא רק הפער הכלכלי. זה גם מי שיתווך
בין אותו חייל בודד, בשירות או בשחרור, לבין אותם זכויות שמגיעות לו. זה גם, אגב, מה שאח גדול עושים. זאת אומרת, חביב הוא בעצם מתווך בין אותו חייל לבין הזכויות שמגיעות לו. לבד, כן. החייל הזה לא היה יודע מה מגיע לו ואיך לעשות דברים, ואיך לקבל השלמה ל-12 שנות לימוד וכל הדברים האלה. אבל בגלל שחביב כבר עבר את זה, אז הוא יכול לבוא ולספר לו מהניסיון האישי שלו. ברור. ואז באמת להוביל אותו לאיזשהו רגל ימין באזרחות. יש עוד דרישה שלכם, הדברים, בואו נגיד ככה, הדברים שלו בוועדה סיפקו אתכם, או שיש עוד דרישות שאתם אומרים, חייבים את זה מהר וכדי באמת לתת מענה? אז נכון להיום, הפער הרציני הוא באמת בין הזכויות שמגיעות לעולים חדשים בשחרור, ובין הצברים, אלה שהם אינם עולים חדשים. יש שם פער, וצריך איכשהו לגשר אותו, וזה באמת רק באמצעות פעילות חקיקה. וחביב, אתה מרגיש שיש מענה, כן. כלומר, מעבר לארגון, מעבר לאח הגדול, אתה מרגיש שנותנים לכם מענה ברמה הממשלתית, ברמת הכנסת? נותנים מענה יותר כספי, אוקיי? אני בתור חייל, א', לא היה את העמותה הזאת שתלווה אותי, ואני חוויתי הרבה פערים. עצם זה שהייתי בצבא והייתי כאילו, כמו כולם, מבחינתם הם לא רואים בי איזשהו עולה חדש. ברור. אז זה עוד יותר מקשה על הבודדים החריגים, שהם נמצאים במסגרת צבאית, ועל פניו זה נראה כאילו הם כמו אגב, כולם. אגב, מאיפה עלית? זה העניין, שאני לא עליתי. אה, אוקיי, אני חייל בודד חריג, אני פשוט לא בקשר עם הורים, אין לי עורף משפחתי בה. אוקיי. בסדר, חברים, תודה רבה, ונמשיך לעקוב גם אחרי העניין הזה. טוב שהגיע לוועדת העלייה והקליטה, כי באמת היה על זה, שמעתי את המחאה גם של החיילים הבודדים בתקשורת, ודניאל אהרון וחביב דבח האח הגדול, תודה רבה. תודה לך. תודה לכם. אולי כדי להחזיר את השירות רום? לא, אבל תראה, בסופו של יום, הגענו לתקופת קורונה, יש כל מיני דברים מאוד, וצריך להתמודד עם זה. תקציב המדינה הוא מוגבל. וכל אחד צריך למשוך לכיוון שלו, וכל יושב ראש ועדה מנסה למשוך לכיוון שלו, כולם חשובים. כן, אבל אי אפשר כל פעם להפקיר את החוליות החלשות. אין ספק, ובטח. אין להם את הקשרים, ואין להם את ה... זה קהילה שהיא יחסית מוחלשת, וגם קהילה שהיא מאוד חשובה לנו כמדינה, וכעם, כי זה מסמל את החיבור בין התפוצות לבין ישראל עצמה. אני מניח שזה יטופל בסופו של דבר. אני מכיר אותי גם עם חבר הכנסת דוד ביטן, כשהוא רוצה משהו, הוא משיג אותו. אבל שוב, בואו, אולי באמת צריך להחזיר את השירות רום קצת, לעשות את מה ש... כאילו, פרנד פוריד. תראה, אני חושבת שצריך להיות הארגונים בשיתוף עם הכנסת והממשלה. אבל אנחנו לא צריכים לשכוח גם את האחריות האזרחית. בוודאי. אני חושב שמתפקדנו לעזור. כמובן. חברים, תודה ובהצלחה. תודה רבה. אנחנו חוזרים למליאת הכנסת. תוכניות רבות כיצד לקשור את כלל המגזרים לפעולות חינוכיות באיכות הסביבה. חינוך להפרדה במקור, כפי שרואים הצלחה בהרבה מדינות בעולם, לצערנו כאן בארץ, זה זוחל. חייבים לדעת ליצור איגום משאבים בין כלל משרדי הממשלה, ליצור עוד ועוד תוכניות לימודיות וחברתיות. זה דבר שיכול מאוד מאוד לעזור. חייבים גם כן מאידך, גברתי השרה, לאכוף את כלל החוקים הרלוונטיים, כמו הטיפול בעבריינים המשליכים פסולת בנייה ונעלמים. היה לי מאבקים גדולים סביב זה בתפקידי בעבר, גם כיושב ראש ועדת תכנון ובנייה בעירי בית שמש, גם ממונה על ההנדסה, ולאחר מכן גם כראש העיר, כמה צריכים להילחם באותם עבריינים שהורסים, הורסים את הכל, הולכים, חופרים, עושים את כל הצרכים שלהם, ולאחר מכן משליחים את זה, לך תחפש אותם, למזלנו רק המצלמות עזרו לנו לגלות את העבריינים. כמובן גם חשוב לעודד בנייה ירוקה, וכמובן מלחמה חסרת פשרות בזיהום חופים. כפי שאנו רואים היום, פורסם בתקשורת שחוף בית ינאי נסגר ונאסרה רחצה בו בגלל חשש לזיהום מים חמור המגיע משפכים משטחי הרשות הפלסטינאית. בעבר נושא איכות הסביבה היה זניח. אני זוכר את עצמי כנער לפני עשרות שנים כנאמן ניקיון. אז כשרצו לייצר תיק עבור השר המנוח יוסי שריד, אז נתנו את התיק הזה, המציאו את זה. אבל מי האמין? מי האמין? כן, ציון יום הסביבה בכנסת. אנחנו רואים פה את נציג שס, מדבר על השפחים שמגיעים מעזה ומיהודה ושומרון. יש שם סוגיה מאוד מאוד קריטית. חברת הכנסת שרן השכל טיפלה בזה בקדנציה הקודמת. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. G
אנרג'י מפרה את היתר הפליטה שלה, פוגעת בבריאות הציבור ויכולה לגרום לאסון בכל רגע נתון. מלבד סמנכלית התעשיות של המשרד לאיכות הסביבה, שהצהירה שהיא מודאגת מאוד מהמצב, איש במשרד לאיכות הסביבה לא הקים קול צעקה, ונראה שכולם שם שותפים לטיוח. בחמשת החודשים האחרונים של הפעלת מאגר לוויתן קרו עשרות תקלות, זיהומים חריגים נמדדו בחוף, והתקלות האלו פוגעות בבריאות הציבור ויכולות להתפדח לכדי אסון. כדי לעצור את האסון, חייבים לעשות מעשה ולעצור את פעילות האסדה עד שחברת הייעוץ RPS, שאותה מינה משרד האנרגיה, תגיש מסקנות והמלצות שתעמודנה למבחן גורמי המקצוע ותיושמנה. אדוני היושב ראש, שר האנרגיה יובל שטייניץ הצהיר שהוא מודאג מהיקף התקלות באסדה, אבל עולה ספק שמדובר בהצהרת קו הגנה למקרה שחלילה יתרחש כאן אסון. אם השר שטייניץ באמת מודאג, יתכבד נא וידרוש מחברת נובל אנרג'י לפרסם מיידית את כל הדוחות שהיא מחויבת לפרסם. את הדוחות בגין תקלות והפעלת הלפיד, את המידע אודות הפליטות בהליכי הנישוב, את תוכנית הזיהוי וטיפול בדליפות, את תוכנית הדיגום הסביבתי, ועוד דוחות רבים שמיותר לפרד, כי נובל אנרג'י מצפצפת ולא פרסמה היום אפילו לא דוח אחד. השר לאיכות הסביבה היוצא, זאב אלקין, היה ציר מרכזי במצבנו העגום ובחוסר הדאגה לסביבה בשנים האחרונות. אבל יש לו אפשרות לעשות תשובה. תשובה סביבתית הנובעת מאחריותו לנושא המים. באזור גוש דן ובעיר רחובות יש מזה שנים רבות מיליוני מטרים מעוקבים של מים מזוהמים שמקורם במפעלי התעשייה הצבאית. כל יום שעובר ללא טיפול גורם להתפשטות הזיהום במקורות המים המתוקים. בעוד שמדינת ישראל משקיעה מיליארדים בהתפלת מי ים, קיימים פתרונות זולים לטיהור המים המזוהמים בעלויות הדומות לעלויות התפלת מי ים. הטיפול במים המזוהמים הוא אינטרס לאומי ישראלי שגם יתרום לבריאות הציבור וגם יבטיח אספקת מים מקומית ושימוש במי תהום, בעוד שמתקני ההתפלה חשופים לפגיעה חיצונית. טיהור מקורות הזיהום יכול לתת מענה לאספקת מים נקיים בעיתות חירום, בזמן שבו מתקני ההתפלה יהיו מושבתים. אדוני היושב ראש, הדאגה לנושאי איכות הסביבה כמוה כמו הדאגה לנושאים חשובים המדאיגים את הציבור, מתחילה ונגמרת בשמירה על יסודות הדמוקרטיה. ונתניהו פוגע אנושות בדמוקרטיה כשהוא מחסל את ערך השקיפות. שולט ומקבל החלטות מבלי שלציבור או לאופוזיציה תישמר היכולת להשפיע. לשיטת משטר כזאת קוראים במילה אחת, דיקטטורה. ולאחיי ואחיותיי שוחרי הדמוקרטיה אני רוצה לומר שנתניהו ינצח כשאנחנו נרים ידיים, ואנחנו לא נרים ידיים כי אין לנו ארץ אחרת. תודה רבה אדוני. תודה רבה. כן, מצטרף אלינו אבי גרינצייג, פרשן פוליטיקה ועיתונות. שלום וברכה. תקשיבו, אלי אבידר, ישראל ביתנו, חבר כנסת ישראל ביתנו. מעניין של יום הסביבה מדבר על אסדת הגז, עובר לנתניהו פוגע בדמוקרטיה, דיקטטורה. אתה יודע, זה מצחיק אתה יודע, אומרים מ-0 ל-200 כמש בשנייה. מצחיק שחבר כנסת בישראל ביתנו מדבר על דיקטטורה. זה, אתה יודע, אתם מדברים על רשימות דיקטטוריות, כן. וזה מאוד משעשע. אבל כן, אני מבין את התסכול, את יודעת, נושא הגז. אם מסתכלים על הגז, מי יוביל את נושא הגז? מה, על מה הוא מתלונן? כן. הרי נתניהו הצליח להציל את כלכלת ישראל בסיפור הזה, באמת, הביא מיליארדים שניסו לעצור אותם, ואפילו אלה שניסו לטרפד את זה כבר מודיעים להם שזה היה טעות. על מה הוא מתלונן? על זה שעשו את זה? איכות סביבה זה נושא חשוב, צריך לטפל בו תמיד. אגב, יושב ראש הוועדה לאיכות הסביבה, להגנת הסביבה, קוראים לה מיקי חיימוביץ', והיא הייתה נגד הוצאת הגז מהאדמה, היא אמרה את הדברים בראיון בוויינט, באולפן וויינט. מאוד סביבתית.
אני חושב שגם היא כבר התפכחה, כי היום כל מי שמבין בתחום הזה אומר שזה הצלה, זה באמת הצלה, זה מיליארדים שישראל הייתה צריכה אותם, וגם לא היה דרך לעשות יותר. זאת אומרת, כל התיאוריות שאולי אפשר להרוויח פה יותר, לאזרחי ישראל, כל מיני סיפורים, אין דבר כזה. יש חברות שהשקיעו, הם השקיעו מאות מיליונים בחפירות, בקידוחים, זה לא עובד ככה. אתה לא יכול לבוא ולבטל חוזים. זה יותר לנושא הסביבתי מאשר לנושא כלכלי, כי כמו כל סוציאליסט מצוי, הוא מתייחס... לא מתחשבת באזרחים מאשר בדיוק, וזה לא עובד ככה. כן, אבל יש פה עניין של סגירת המפחמות, כלומר... זה נושא מורכב ועמוק. ואם אתה רוצה לדבר על הגנת הסביבה, דווקא שימוש בגז ייטיב עם... ברור, ברור, זה מצמצם שימוש בסולר, בדלק וכל הדברים האלה, זה... אני לא מדבר כבר מכלל לאומית, זה גם אינטרס לשחרר אותנו מתלות ביבוא בכל הדברים האלה, זה... כן. אגב, זה אמנם הופך לפוליטי, אבל מבחינתי המתיטל הזאת עובדת נפלא, אם האופוזיציה ידחפו יותר לפעילות סביבתית, אולי אנחנו נעשה יותר פעילות סביבתית, כולם נרוויח. השאלה, שוב, השאלה מה זה פעילות סביבתית, כי אתה יודע, הם מסתכלים על עניין הגז כאיזושהי פגיעה, או לפחות מכחיימוביץ', אני לא יודעת. הגז הוא לא בודד במערכה, יש לנו המון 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 כשלים עולמיים, לא רק שתקפים לישראל, ישראל אגב במקום די בסדר ברשימות המחרות. אני אוסיף על מה שאתה אומר, כל עוד יש, תבדיל לי בין פעילות סביבתית שעוצרת תהליכים אחרים, כן. כמו הסיפור של הגז, לבין לשפר איכות סביבה. לשפר איכות סביבה זה תמיד טוב, לעשות מחזוריות, לשפר דברים. יש עניין של שמאל וימין בעניין של איכות סביבה? אני לא חושב, למרות שמנסים לצייר את זה, כאילו השמאל תמיד יותר אכפת לו מהסביבה. אגב, עובדתית זה נכון. אם אתה הולך אחורה, מי שטיפל בעיקר בנושאים האלה, זה מפלגות השמאל. טכנית, כי הם ישבו יותר בשלטון. כל פעם זה לא בהכרח. זה, אני חושב שפשוט בסופו של דבר, מודעות יש לכולם. השאלה תמיד היא שאלת המחיר, כמו שאמרנו פה קודם. השאלה מה אתה מוכן לעשות, לוותר בשביל זה. אז אולי השמאל מסוגל להגיד, בוא נוותר על הגז בשביל איכות סביבה, וכאן בא הימין ואומר, רגע, בוא נעשה חושבים, חיי אדם, הכלכלה של ישראל, יש דברים שיותר חשובים מאיכות סביבה, ובשמאל יכולים אולי לקחת את זה עד הסוף, לפחות חלק מהשמאל, אבל ברור שזה חשוב לכולם, אף אחד לא רוצה לחיות במקום... גם כשאתה באופוזיציה, אין לך את האחריות, אתה את הכסף לאזרחים, אז מה אכפת לך להגיד? כן, לא אכפת לך לצעוק, לא אכפת לך לדבר, כן. טוב, הלל ביטון רוזן איתנו? עוד לא. אז נעבור למליאת הכנסת, מיד נהיה עם ליל ביטון רוזן. ארגון הבריאות העולמי, 3.7 מיליון בני אדם ברחבי העולם, מתים מדי שנה בטרם עת, בגלל זיהום אוויר בערים. מגזר התחבורה הוא הגורם המרכזי לזיהום אוויר בערים. התחבורה בישראל היא מבוססת בעיקר על שימוש ברכבים פרטיים. וכתוצאה מכך, הגודש של הצפיפות של הנסועה לקילומטר כביש בישראל היא גבוהה פי 3 ביחס לממוצע במדינות ה-OECD. באורכי תנועה מרכזיים בגוש דן, זמן הנסיעה בשעות השיא מגיע לפי 4 ביחס לזמן הנסיעה בשעות השפל. זיהום האוויר מהווה גורם הסיכון הסביבתי הגדול ביותר של הבריאות. על פי נתונים שפרסם ארגון הבריאות העולמי, כ-2,500 מתושבי ישראל מתים מדי שנה ממחלות הקשורות בזיהום אוויר. מחציתם של מקרי המוות נגרמים מזיהום אוויר שמקורו בתחבורה. ההשפעות הכלכליות הקשורות לאובדן ימי עבודה, עלויות אשפוז ואובדן רווחה המתלווה לתחלואה הקשורה בזיהום אוויר מוערכת כ-28 מיליארד שקלים בשנה. ועל פי הערכות טרם המשבר, על אף שאנרגיות מתחדשות צפויות לתפוס נתח של 30% מייצור החשמל העולמי עד 2023, השימוש הגדל בפחם לייצור חשמל באסיה ישמור על מקומו של הפחם כמקור אנרגיה משמעותי בעולם. בשנים האחרונות מתחזקת התפיסה המציעה מעבר לדרך חדשה לגמרי לניהול הכלכלה העולמית, ומדינת ישראל צריכה להיות המובילה בכך, כבוד היושב ראש. החלפת הכלכלה הלינארית בכלכלה מעגלית. בניגוד למודל המסורתי, בו אנו קוראים משאבים, מייצרים מוצרים וזורקים אותם בסוף השימוש, הכלכלה המעגלית מציעה מודל חדש, מערכת שמעוצבת ומתוכננת באופן שמשיב את המשאבים ומאפשר להם להתחדש. במערכת זו המושג פסולת כמעט ולא קיים. בכלכלה מעגלית
יצרנים שואפים להאריך ככל האפשר את זמן החיים של המוצרים או החומרים, כל אחד מהגלגולים שלו. יותר ויותר ממשלות בעולם מבקשות להשתמש בתכנון משולב על מנת לפתח כלכלה כחולה, כלכלה שנשענת על השירותים האקולוגיים והתרבותיים של הים והחוף, ועל מנת לשמר מערכות אקולוגיות ומגוון ביולוגי ימי וחופי. כפי שעיניכם רואות ואוזניכם שומעות, מדובר לכאורה באתגרים גדולים מאיתנו מהאנושות. אולם כפי שהאנושות אחראית למצב הקשה אליו כדור הארץ הגיע, אותה אנושות צריכה ויכולה לקחת אחריות על שיקום. כן, מצטרף אלינו זיו מאור, יושב ראש זכות הציבור לדעת מה נשמע. אהלן, אהלן. אתה רוצה להתייחס לדברים של השרה גמליאל, השרה החדשה במשרד איכות הסביבה? עמדתי בקונטרול ונשרפו לי האוזניים. הגברת לקחה את עולם המונחים הקיצוני, החשוך, הפרימיטיבי של חברת הסנאט, אליסיה קורטז, הגרין ניו דיל, מדברת במונחים של כלכלה מעגלית, כל מיני קשקולים. יש לכידה בשבילך, יש לכידה בשבילך. הגרין ניו דיל, במהלך בחירות לדעתי השנייה, מי הציעה איזה חברת כנסת? פה אצלנו? כן. לא יודע. סתיו שפיר. סתיו שפיר. סתיו שפיר מרץ. זה אוצר המילים של חברת הכנסת הזאת מהליכוד, שעומדת על הפודיום ובשם המפלגה הליברלית, מדברת על תכנון הכלכלה, על העיצוב שלה, לא כלכלה מעגלית ולא בטיח. הכלכלה היחידה שעובדת היא כלכלה חופשית. זה התיקון של הליכוד, בלי התערבות ממשלתית, בלי אומרות לעצב את הכלכלה לטובת אזרחים כאלה או אזרחים אחרים. ובתור שרת הגנת הסביבה מהליכוד, הגיע הזמן שתפתח את המחקרים ותראה שכל היוזמות הירוקות, גם של המשרד שלה וגם של עמותות, גם בארץ וגם במקומות אחרים, הכל נכשל, הכל התפוצץ בפרצוף, הכל דפק את סגיו הכלכלה. בוא, תראה, במקרו אני מסכימה איתך, במיקרו, האם המדינה לא צריכה לעודד, למשל, יותר תחבורה ציבורית? לא, חס ושלום, תחבורה ציבורית זה דבר נורא והיום. יש תחבורה ציבורית ויש הסעת המונים. תחבורה ציבורית, כלומר, תחבורה שנשלטת על ידי המדינה והממשלה כמו שיש לנו כרגע, זה אסון סביבתי, זה אסון כלכלי, מדברת על העברה לתחבורה ציבורית. אני גר ביישוב תקוע, האוטובוסים שמגיעים אלינו 10-12 פעמים ביום ריקים, בגלל שהמתכננים המרכזיים במשרד התחבורה לא ממש מחוברים לשטח ולא מבינים מה התושבים של היישוב צריכים במסלולים ובשעות, זה נזק אדיר לסביבה. אז לא, צריך פשוט לשחרר מהתחבורה, לאפשר ליוזמות חופשיות כמו אובר ודברים אחרים להיכנס לכאן, ואז התחבורה תהיה הרבה יותר יעילה. אנחנו לא צריכים שיגידו לנו תשתמשו פחות ברכב. דלק עולה כסף, המיסים עולים כסף. אנחנו נעשה את זה לבד. אם תהיה פה תחבורה ציבורית, אנחנו נשתמש בה. אני אוסיף על מה שאמרת. אם יש תחבורה ציבורית, אז אין הסעת המונים. ההמונים לא נוסעים בתחבורה ציבורית, כי היא לא נוחה ולא יעילה. בואי, תראי את הרכבת, כמה זמן אנחנו מדברים על זה ומתמרחים עם זה. כשהייתי ילד, אני זוכר שכבר דיברו על הרכבת כמו שהיו תאבים. תראה, אי אפשר להגיד שלא עברו פה שינויים, גם הרכבת, והצו מתל אביב לירושלים. עכשיו, תראו, זיו, הנטייה שלו תמיד ללכת על כלכלה חופשית לחלוטין וכולי. בסדר, זה חלומות מקסימים, אני איתך בחלומות. כל פעם שהחלומות האלה התגשמו, כולם היו מבסוטים. נכון, אבל היום אנחנו מסתכלים על המצב הנתון. האם מדינת ישראל לא צריכה לעודד אנשים, ואתה יודע, אני מתעקש על הדבר הזה, לנסוע יותר, למשל, בקו תל אביב-ירושלים, מאשר ברכב. תראה, מדינת ישראל השקיעה מהכיס שלנו, מהכסף שלנו, 9 מיליארד שקל בבניית, 19 מיליארד שקל בבניית הקו המהיר, והקו הזה, אני כשהאולפנים פה של ערוץ 20, היו עוד בתל אביב, ברמת החייל, זאת הייתה הדרך שלי להגיע מירושלים, לתחנה של בני ברק, לקחת קורקינט סחור. עשו את זה טוב, הקו הזה כשהוא עבד, הוא עבד. הייתי צריך לתור לבגץ בעניין של הקורקינטים, למי שלא יודע, היה אסור להכניס קורקינטים לרכבת. כשהמדינה עשתה את הדבר הזה בצורה טובה ונכונה, אז זה פתרון יעיל. חסך לי הרבה כסף, אבל את שילמת לכרטיס שלי. הכרטיס שלי עלה הרבה יותר ממה שאני שילמתי עליו. נקבל מושג, 32.5 שקל חופשי, חופשי יומי בתל אביב ובירושלים, ובכל מה שבאמצע, זה בערך 20% ממה שהייתי משלם אם הייתי נוסע ברכב, וזה לא בגלל שזה מה שזה עולה, זה בגלל שאת, שלא נסעת, שילמת לדבר הזה. והסיבסוד הזה אנחנו צריכים לשאול האם הוא באמת. אני אגיד משהו, מילה אחת על נושא של תחבורה ציבורית. יש תמיד שתי שיטות לעודד נסיעות בתחבורה ציבורית, יש את המקל ויש את הגזר. מקל זה להעלות מיסים על דלק, להעלות מיסים על רכבים, לעשות כבישי אגרה, כל הדברים האלה. גזר זה פשוט לפתח תחבורה ציבורית יעילה, כי בסוף רוב האנשים, רוב מוחלט, אם אין להם תחבורה ציבורית יעילה, הם ירצו את זה. תני לי אפשרות להשתמש תמיד תחבורה ציבורית יעילה, ברור שאני אלך על זה. לנתניהו יש תשמע שאומרת שאיפה שמגיעה רכבת, מגיעה ברכה. נתניהו אמר את זה המון המון פעמים, וזו הסיבה שהוא משקיע, ובעשור האחרון ראינו... אגב, בן גוריון שזה אמירה בן גוריונית עוד, שרכבת תקווה... לא, האמת היא שבתקופת בן גוריון הייתה
הייתה בעיה. אחלה שיעור היסטוריה עכשיו, כן, אבל תשים את המשפט. אחת הסיבות שיש לנו פיגור בתשתית הרכבות בישראל ביחס למדינות אחרות במערב, זה בגלל זיכרונות שקשורים לשואה ולשימוש שהנאצים עשו ברכבות. סיבה אמיתית, זה מופיע בספרים, ואנחנו התאוששנו מהדבר הזה. ונתניהו באמת השקיע המון המון בתשתיות האלה. אין בעולם רכבות פרטיות כמעט בכלל. כמעט תמיד זה התערבות ממשלתית. אבל מלבד הרכבת, שאותה אי אפשר לקיים בלי פעילות ממשלתית, אוטובוסים, מוניות, כל הדברים האלה צריכים להיות פרטיים לחלוטין. אפס התערבות של הממשלה, התערבות א' היא מזיקה, ב' המטרות שלהן, מטרות פסולות של פרוטקציה על כל מיני חברות ונהגי מוניות וכל הדברים האלה. ועדי עובדים. הנה, הסיפור של אובר, הסיפור של אובר זה שערורייה. להסיר את הידיים של הממשלה מהדבר הזה, אנשים יעזבו את המכוניות הפרטיות שלהם ויעברו למכוניות משותפות. הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, שלום. תקחו לי את הטלפון. הלל ביטון רוזן איתנו, שלום. טוב, הוא לא שומע אותנו. הוא לא שומע אותנו. טוב, חברים, הוא לא שומע אותנו. רגע, בסדר, אז נשלים משפט על הנושא הזה. הנושא של אובר זה דוגמה שמציקה לי הרבה שנים, כי הליכוד בשלטון, והוא ימני וקפיטליסטי, ואני לא רואה שמישהו מקדם, וזה דבר שכל אחד מאיתנו, כל אחד נוסע במונית פה ושם. כן. אובר מוריד את המחיר, רק הכניסה של אובר לשוק כבר תוריד את התמחור של המוניות באופן אוטומטי. מי יתנגד לאובר? זה סתם, זה חסר. לא, התשובה היא מאוד פשוטה, היא מצערת, אבל זה מחיר בלתי נמנע של המנגנון הדמוקרטי שאנחנו חיים בו. של לובי, לובי של נהגי מוניות. זה לא עניין של לובי, הם כולם פקודים לליכוד. וההשפעה שלהם על מפלגת השלטון היא השפעה אדירה. זה מצב בלתי נמנע כתוצאה מהשיטה שלנו. אתה לא אופטימי עם שרת התחבורה החדשה, אם אני מבינה. אני מקווה, אגב, אני מקווה, אולי רגב כן תשנה משהו. לא, את אובר היא לא תכניס, חברי הכנסת מהליכוד, שר התחבורה מהליכוד לא ייגע בנושא הזה. אם היה לנו לצורך העניין שר מפלגה שאין בפריימריז, היה, אבל מצד שני לא היה לו מנדט. אני מאוד אוהב את סמוטריץ' ומעט הדברים, ושוב, המנהג שלו לעמוד בקשר ישיר עם האזרחים ולענות להם לוואטסאפ היה פנומנלי. אני נעזרתי בדבר הזה הרבה מאוד פעמים, אבל אגב, הוא הספיק לעשות פיגוע לנתניהו עם נהגי המוניות קצת לפני הבחירות, אם אתם זוכרים, היה קצת חודש לפני זה, הוא יצר איזשהו משבר עם נהגי המוניות, וברגע האחרון הממשלה ירדה מזה. מאותה סיבה שהוא אומר, נהגי המוניות בסוף כוח בליכוד. אובר לא יהיה כל עוד יהיה שר תחבורה מהליכוד, או לחליפין, כל עוד קבוצות ליברליות בליכוד שנותנות פוש ופייט לדבר הזה, יגדלו ויתחזקו. אם אנחנו רוצים אובר, מי שבאמת הדבר הזה אכפת לו, הדבר הנכון הוא להתפקד לליכוד. טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרצרה, ומיד אנחנו חוזרים. שבעים ותשע שנים לפרוד הפרעות ביהודי עיראק. מליאת הכנסת מציינת זאת בפעם הראשונה. הצעה לסדר של חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד. בוא נשמע את הדברים. תקיפות יהודים באשר הם. על כל יהודי העולם לדעת, אתם לא לבד. מדינת ישראל כאן עבורכם כדי לפעול להגנתכם וכדי לקבל אתכם בברכה אם תבחרו לממש את זכותכם לעלות ארצה. חברות וחברי הכנסת, אנו לא נשכח לעולם את אחינו יהודי עיראק אשר נרצחו בפרעות הפרהוד. יהי זכרם ברוך. אני מבקש להזמין את יוזם הציון המיוחד הזה, את חבר הכנסת אופיר כץ, בבקשה. אדוני היושב ראש, אדוני השר, כנסת נכבדה. מאז שהייתי ילד, שמעתי את סיפוריה של סבתי, צ'חלה עובדיה, על הפרעות בבגדד. הטבח הנוראי, האלימות הקשה, הרכוש הרב שנבזז. היא סיפרה לי על הפחד ברחובות, החשש שהפורים יגיעו אליהם, וכיצד הכביעו והעבירו אותה ואת משפחתה מבית לבית, על מנת להצילם. את חג השבועות של 1941, יהודי עיראק לא זכו לחגוג. בראשון ליוני באותה שנה החל מסע הטבח הנוראי של הפורים בבגדד. עד לאותו רגע היו הפורים שכניהם הקרובים של היהודים, הכירו אותם בשמותיהם, צעדו באותם הרחובות, רכשו באותו השוק. אבל התעמולה הנאצית המתמשכת בעיראק גברה על יחסי הידידות החמים. באותה תקופה, שגרירות גרמניה לא חסכה באמצעים על מנת להחדיר את הנאציזם, פעלה בשביל לבסס קשרים עם האליטה בעיראק, תמכה כספית בפעילויות אנטישמיות, והחדירה חומרי תעמולה לתקשורת. השגרירות הגרמנית רכשה את העיתון העולם הערבי, ומלבד חומרי תעמולה, החלו לפרסם בו באוקטובר 1933, מדי יום, בהמשכים,
את ספרו של אדולף היטלר, מיין קאמפף, בתרגום לערבית. באותו השלב, התעמולה בעיראק הגיעה לנקודת רתיחה, ואלה שהיו שכניהם הקרובים של היהודים הפכו לאויבים. 179 נרצחו, 2118 נפצעו, 242 ילדים נותרו יתומים, ומעל 50 אלף בני אדם שרכושם נבזז. השנה ציינו 79 שנים לזוועות ההן. 20 אלף ניצולי הפרהוד שנמצאים היום בארץ, שסוחבים את הטראומה והעול, מבקשים רק דבר אחד, שיזכרו, שנזכור מה שהיה, שיכירו בסיפורי התלאות ובאימה שהם עברו. היום זכיתי לעמוד כאן, על דוכן כנסת ישראל, נרגש, אני באמת מתרגש מהמעמד, ולספר את הסיפור שלהם. מרגע שהתחלתי לדבר על הנושא, אני מוצף בפניות מיוצאי עיראק ובני משפחותיהם בכל אמצעי, בטלפון, במיילים, ברשתות החברתיות. אלו משתפים אותי בסיפורם האישי, בני משפחותיהם שנרצחו, הפציעות, הצלקות והמראות שהם לא יכולים לשכוח. כולם דיברו בכאב על הזיכרונות הקשים, אך יותר כאבו את ההתעלמות מסיפור חייהם, מסיפור הפרהוד. סיפור הפרהוד לא מוכר לרבים. כשאני למדתי בבית הספר, מעולם לא שמעתי עליו, ומעולם לא הוזכר בשיעורים או בטקסים. נעשה עוול עם הקורבנות ועם הניצולים. החלטתי לתקן את העוול ההיסטורי הזה. זו חובתנו הלאומית לזכור ולהנחיל את תולדות העם היהודי לדורות הבאים. לכן הגשתי הצעת חוק אשר קובעת יום לאומי לזיכרון הפרהוד. החוק יקבע את לימוד הנושא במוסדות החינוכיים, לשמר את זיכרון הפרהוד לבנינו ובנותינו. קיום ישיבה ממלכתית בכנסת לכבד את הקורבנות ואת הניצולים, ובנוסף אפשרות לקיום עצרת מרכזית. אני בטוח שעד חג השבועות הבא, במלאת 80 שנה לפרהוד, נוכל לציין זיכרון זה ביום לאומי למדינת ישראל. יהי זכר הקורבנות ברוך. לסיום, אני רוצה להודות לך, אדוני היושב ראש, על שאישרת את ציון הפרהוד במליאה כבר היום, לראשונה בתולדות כנסת ישראל, עוד בטרם אושר החוק. בשמי ובשם כל... טוב, צריך להגיד, אמר, כמו שאמר חבר הכנסת אופיר כץ, העביר את הצעת חוק הזו. טוב, אותי זה מרגש באופן אישי. מעט מדי, מאוחר מדי, חלוש מדי. גם כאשכנזי, קודם כל... שנייה, לפני האשכנזי-מזרחי, כי זה לא הדיון, אה? זה מרגש. זה סיפור יהודי, אבל שנייה. אופיר כץ העביר הצעת חוק במליאת הכנסת ממש בשבוע שעבר, כדי שיהיה יום זיכרון... מיוחד לפרהוד. כן, לפרעות הפרהוד. יריב לוין, יושב ראש הכנסת, הסכים היום לקיים דיון, למרות שהחוק עוד לא עבר, אבל הצעה לסדר ונקיים דיון. יעלו וינמו גם, הנה, אנחנו רואים את חבר הכנסת כסיף, מהרשימה המשותפת, שגם עסק בנושא אגב. יעלו גם חברת הכנסת שקד, חבר הכנסת מיקי לוי ועוד נוספים. אני רוצה להגיד לכם ברמה אישית שאני עוסקת בנושא הזה בערך 7 שנים. וזה מרגש, מרגש, מרגש לראות עכשיו את התמונות האלה במליאת הכנסת בפעם הראשונה. זה לא סגירת מעגל, כי אנחנו רק בהתחלה, אבל זה צעד משמעותי. שני דברים. קודם כל, זה יפה מאוד שעושים דיון בכנסת, וזה גם מינימום נדרש, כי יום זיכרון ממשי לא יעשו כבר השנה, גם בגלל הקורונה וגם בגלל שהחוק, כמו שאת אומרת, עוד לא עבר. כן. אבל לפחות לציין את זה בכמה דקות בכנסת של כמה נאומים, זה גם משהו לכבד את זכר הנרצחים. והדבר השני... והניצולים, אגב, זה גם הנרצחים וגם הניצולים. כן, והדבר השני שאני מבין שיש עליו דיון על הפרהוד, וזה אני מבין שעוד לא סודר, לפחות לפי מה שידוע לי, זה הנושא הכלכלי, זאת אומרת, ההכרה בהם כניצולי שואה, כי אם אני זוכר נכון את הסיפור של הפרהוד, אז הגרמנים גם היו מעורבים בזה בעקיפין, הסיתו... באופן, כן. באופן אקטיבי. עקיף מאוד ישיר. כן. לא, זה אירוע... ויש איזו התנערות מזה, כאילו זה לא קשור, זה היה איזה אירוע נפרד או משהו כזה, וזה עוד מאבק שאני מבין שעוד מתנהל גם בימים אלו. נכון. זה אירוע שהוא חלק אינטגרלי מהאירוע הגדול שנקרא שואה. זה לא ספיח, זה לא משהו שמוסיפים, זה לא איזשהו לחץ לבלרי, לוביסטי של קבוצה שאולי מגיע ואולי...
זה חלק אינטגרלי ממסכת האירועים הזאת, זו הייתה פעולה של הצורר הנאצי, של ידו הארוכה, במקרה הזה באמצעות לאומנים ערבים, ואי אפשר להתעלם מהדבר הזה. עכשיו, מה שמדהים אותי, אנחנו רק בעשור האחרון מתעוררים לאירועים שהתחוללו ביוון, לאירועים שהתחוללו בצפון אפריקה, ועכשיו לסיפור של הפרהוד, ולמה צריך את הדור השלישי כדי שיבוא וינער את התודעה? ולמה צריך רק את הדור השלישי? למה הדור השלישי צריך לנהל על זה מאבק? אז הדור למה הראשון, זה לא מובן מאליו? זה דברים שבשבילם אנחנו פה. הדור הראשון של, של יוצאי הרב, שאני לא יכול לדבר בשמם בהיותי אשכנזים בשני הצדדים, לא הבין שזה שייך גם לו. הדור השני היה מנומס מדי, והדור השלישי צריך לנהל את המאבק. כן, אני מסכימה איתך בעניין הזה. הוא לא צריך לנהל מאבק, אבל בכלל זה אמור להיות דבר בייסי. נכון, אני מסכימה איתך בעניין הזה. כמו שאמרת, הדור הראשון והשני, הם לא... אתה יודע מה, אפילו לא הייתה מספיק חוצפה לבוא ולהגיד... מגיע לנו גם. אנחנו רוצים את השינוי הזה. טוב, אנחנו נמשיך לעסוק בנושא הזה בהמשך, נחזור גם למליאה לשמוע את הנאומים. הלל ביטון רוזן איתנו. שלום. שלום יערה. עכשיו אנחנו רואים ושומעים. אנחנו איתך בעניין של העברת משרדים ממשלתיים לירושלים, צריך להגיד, הדבר הזה קבוע בחוק, והיום השר פרץ והשר יועז הנדל באיזשהו קרב ציוצים על הנושא הזה. כן, אז באמת קרב ציוצים זה באמת המונח הנכון, לעניות דעתי. השר פרץ היום פתח את הבוקר שלו בפנייה לשר הנדל, וגם לשרה פרקש הכהן, ובעצם אומר להם, העבירו את משרדכם לירושלים, ויאמר לזכותו שהוא גם מדגיש ליועז הנדל שמדובר בשלוחות שקשורות למשרד התקשורת שהוא עומד בראשו. לא עובר זמן רב, השר הנדל לא נשאר חייב ואומר לו, השר פרץ, כדאי שתתעדכן, מאז קום המדינה למעשה קיים משרד התקשורת ברחוב יפו בירושלים, אתה מוזמן אליי לקפה. השר פרץ משיב לו, תקרא היטב את המכתב, התכוונתי רק לשלוחות המשרדיות שלך, ואז כבר מקורבי הנדל אומרים שאין להם כל כוונה להיכנס לקרב ציוצים, מיותר לחלוטין. הוא כבר נכנס לקרב. לאחר שהוא נכנס לקרב כמובן, ולא נשאר חייב לכאורה, וזה איזשהו משהו, אני חושב, שהוא מעט אופייני בממשלה שקמה ממש לאחרונה. כל מיני קרבות יחסית אפשר לכנות אותם ילדותיים. בתוך הקואליציה, כביכול, אלה שהיו בגוש ימין, אלה שהצטרפו, אחד מנסה להראות לצד השני או למחנה הקודם לשעבר, שלמעשה הוא פועל בצורה נבונה יותר ונכונה יותר. טוב. כלפי ארכיה של מדינת ישראל. אבל הדברים קבועים בחוק, צריך להגיד, זה קבוע בחוק, ויש פה עניין עקרוני שמשרדי הממשלה ישבו בירושלים, בירת ישראל. ללא ספק, כן. משרדי הממשלה צריכים להיות בבירת ישראל, בירושלים, כמו גם גופי התקשורת שמשדרים חדשות, שערוץ 20 כמובן חלק מהם ונמצא בירושלים. אז באמת זה קבוע בחוק. ולצערנו הרב, יש עדיין משרדים שלא הגדילו ולא השכילו לעשות את המעבר המיוחל, וכמובן שטוב יעשו ויעלו ירושלימה בהקדם האפשרי. טוב, אתה עכשיו נמצא, אני רואה ברקע את כנסת ישראל, הפגנה שמתקיימת בזה הרגע, תן לנו את הפרטים. כן, אז אנחנו נמצאים כאן ליד מחאת האמנים, הזמרים, אנשי התרבות, שממש נמצאת כאן לידי, אם ליאור הצלם קצת יסיט את המצלמה שלו, אנחנו נוכל לראות אותם פה עם דגלי ישראל, רובם בלבוש שחור, וממש בדקות האחרונות הגיעו לכאן קבוצה של אמנים וזמרים מהזמר החסידי, הזרם הדתי יותר של המוזיקה הישראלית, והם כאן נעמו ואמרו, אתם בשבילנו, אנחנו ביחד איתכם, אין כאן פילוג של דתיים וחילונים, כולנו כאחד, 24/7, אנחנו למען המטרה הזאת, לחזור לפעילות, לחזור ולשמח את עם ישראל. חשוב גם לציין שלפני זמן קצר, חלקם חסמו פה את מעבר החצייה, סמוך לכנסת, אין כאן כוחות שיטור שמנעו מהם לעשות כך, ואנחנו נמשיך ונעדכן אתכם ממש כאן מהמקום, גם מהמחאה וגם מההתפתחויות שיהיו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה לכם.
כן, זיו, תחסות שלך. אז נגיד כמה דברים על שני הרכיבים של הדיווח הזה. קודם כל, אין חוק שמחייב את משרדי הממשלה להיות בירושלים. כן. משרד הממשלה קובע שמקום מושבה של הממשלה להיות בירושלים. נכון. אנחנו יודעים שמשרד הביטחון... החלטת ממשלה, נדמה לי, להעביר את משרד הממשלה לירושלים. החלטת ממשלה ספציפית. נכון, יש החלטת ממשלה שמתחדשת אחת לכמה זמן. משרדי הממשלה הם נטל על העיר ירושלים. האינטרס של העיר ירושלים, של תושביה, הם שמשרדי הממשלה לא יהיו כאן, כי משרדי ממשלה מקבלים הנחות משמעותיות בארנונה. מקור ההכנסה העיקרי מארנונה של כל העיריות הוא בעיקר מארנונה מסחרית, ממשרדים, ממסחר. יש כמות מסוימת של משרדים בירושלים, חלק ניכר מאוד מהם הולך לממשלת ישראל שמקבלת הנחות ניכרות בארנונה, mm-hmm. ומשלם את המחיר. זה תושבי ירושלים שמקבלים בגלל הדבר הזה שירותים ברמה נמוכה. נכון, כן. ירושלים מקבלת מענק כתחליף לארנונה שהממשלה לא משלמת. א', זה לא מספיק, ב', זה לא לעניין שראש עיריית ירושלים, מי שלא יהיה בקדנציה נתונה, צריך כל הזמן ללכת לכנסת ולהתחנן לעוד ועוד כסף, במקום, כמו כל עיר נורמלית, לקבל ארנונה לשטחים המסחריים שבו. ספציפית, משרד התקשורת, יש לו כמה משרדים קטנים ביפו 23, בבניין ג'נרי, בדור העתיק, מרכז הכובד של המשרד נמצא במגדל שלום בתל אביב. זה לא נכון לומר שמשרד התקשורת נמצא בירושלים, יש לשכה לשר שם, יש לשכה לשר בתל אביב. גם במשרד החינוך יש לשכה בבניין לברם, ויש לשכה ברחוב השלושה בתל אביב. רוב משרדי הממשלה מחזיקים לשכות כפולות של השרים, אבל מרכז הכובד של משרד התקשורת נמצא במגדל שלום בתל אביב. לגבי הסוגיה של ההפגנה שיש שם, הפגנת האומנים, חייבים לשים על השולחן את השוואה בלתי נמנעת בין האומנים לבין אל על. מדובר בשתי תעשיות שבלי ספק נפגעו בצורה מאוד מאוד משמעותית ממשבר הקורונה. אל על, תעשייה בריונית, פרוטקציונרית, שמעשה ומתן נוהל על ידי ועדי העובדים. כל אחד מהעובדים באל על קיבל עשרות אלפי שקלים מהכיס של הציבור בגלל הדבר הזה. לעומת זאת, האומנים הם חבורה של עסקים קטנים ובינוניים שמעולם לא ביקשו שקל מהמדינה, עובדים מאוד מאוד קשה למחייתם ומקבלים תמורה אך ורק בגין מה שהם באמת נותנים ללקוחות שלהם, ובגלל זה אנחנו גם לא שומעים אותם. בשגרה הם עובדים טוב, הם מתפרנסים, הכל בסדר. כן. והמוקד של הסיוע צריך להיות עסקים כאלה, ולא מפלצות מאוגדות כמו אל על. אני אתחיל בחלק השני. אני אחרי זה, אנחנו נמשיך לעסוק בסוגיה הזאת, כי יש פה דיון סופר מעניין על כל עניין התרבות ו... אז אני אתחיל מהחלק השני, מההפגנה. קודם כל, אני שמח שלא ראינו דגלי פלסטין, זה כבר התקדמות. זה לא הקהל הזה? אומנים, לא יודע, אומנים תמיד אומרים לי אומנים, זה מלחיץ. אני מסכים איתך עם החלוקה, עם ההבדל בין אל על לאומנים, ובאופן אבסורדי דווקא אל על היא זו שתקבל את החבל הצלה, כי אף אחד במדינת ישראל לא מוכן לקחת על הגב שלו את סגירת אל על, למרות שאין שום הצדקה כלכלית לקיומה, אין שום סיבה שנחזיק את הדבר הזה על גבינו, והמדינה כבר כעת הולכת לקנות, כנראה היא תקנה בפועל את רוב אל על, ותנסה להיפטר מזה במחיר סביר. וזה חבל, באמת חבל לכולנו. אבל העסקים הקטנים זה הסיפור של המשבר הזה. אני חושב שהמצב לא כל כך נורא כמו שציירו אותו. אתה רואה את הקטע בשק חוזר לעצמו, עם עוד קצת תמיכה מהאוצר, אם האוצר טיפה ישחרר את הביורוקרטיה, אבל אבי, הסגמנט הזה לא חוזר לעצמו. המצב הזה יסתדר. עכשיו רגע, אני רוצה לחזור לנושא הראשון שעסקנו בו. כמעט נשכח ירושלים. הדיווח על משרדי ממשלה בירושלים. קודם כל, ברמת הציוץ, אז רפי פרץ אולי נפל, אבל ברמה הרעיונית אני חולק עליך, אני חושב שכן יש עניין להביא את משרדי הממשלה לפה. אם אתה רואה פה איזה חוסר התאמה בזה שמצד אחד העירייה צריכה לתת להם ארנונה, ומצד שני צריכה להביא תקציב מיוחד לירושלים, אז תקזז את זה. אז תגיד, אוקיי, אני מוריד מהתקציב המיוחד שמקבלת ירושלים, ומשרדי הממשלה ישלמו ארנונה מלאה. אבל כן, יש ערך לזה שמשרדי הממשלה יושבים בבירת ישראל, יש בזה דבר נכון, ככה זה ברוב המדינות בעולם, הגיוני. מתבקש. עכשיו אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. אני ביום שישי נפגשתי עם בן אדם במקרה שהוא עובד בתעשיית התרבות. ומסתבר, ואת זה אני לא הכרתי, של למשל הבימה, הקאמרי ועוד כל מיני... הם גופים ממשלתיים דה פקטו. הם קיבלו את המענק והם יצאו מורווחים מהקורונה. הגיוני? מצד שני, היכלים של העיריות... כל עירייה שמחזיקה היכל צריכה להעביר את הסבסוד מטעם העירייה, שם הם יצאו בהפסד גדול. כמובן שאני מדברת על האמנים בקצה שעכשיו, אתם זוכרים את הבימה, באיזה משבר הם היו לפני הקורונה? הם עדיין במשבר, אז זה לא התנחל. הם עדיין במשבר, אבל מבחינתם, הקורונה עדיף, הייתה רווח, הייתה עסקה רווחית. הם לא הקימו מופעים, והם לא הפסידו כסף, מבחינתם, הקמה, מבחינתם קיום מופע זה הפסד כסף. האמת היא שאין שום הצדקה. לא, זה לא נכון. בקופה הם מפסידים כסף, אבל כל מופע שהם מקיימים, הם מקבלים צ'ק מהמדינה. עכשיו, ההבדל... אז זיו, זה מה שאני מסבירה לך. שהם קיבלו את הכסף. הם קיבלו את הכסף לתקופה אחורה. אני אגיד משהו שאתה תאהב עוד יותר. אוקיי. אני חושב שאין בכלל מקום לתקצב דברים כאלה. עזבי את הקורונה, את הקשר של הקורונה. המדינה לא אמורה לתקצב תרבות. תרבות היא מוצר צריכה. המדינה לא משלמת לך כשאת הולכת למסעדה, היא לא מתקצבת את המסעדה. היא לא מתקצבת כשאת לוקחת את הילדים ללונה פארק. אין סיבה שהיא תתקצב כשאת הולכת לתיאטרון. זה עניין פרטי. אם התיאטרון מספיק מעניין להחזיק את עצמו, הוא שווה. אם לא, הוא לא עסק כלכלי. שיסגר. אין מושג כזה. תרבות זה משהו מאוד פיקטיבי כזה.
ואז לא יהיה לכם, ואז לא יהיה בכלל תרבות. בטח שיהיה תרבות, אין לי שום בעיה, יהיה תרבות לפי מה שהציבור ידרוש וירצה ויצרוך. ההבדל בין האנשים שמפגינים עכשיו ברחוב קפלן, לבין האנשים שכבר קיבלו את הצ'קים, יש הבדל בין מוסד לבין האדם הקטן. ההבדל הוא פשוט, ההבדל הוא שאנשים שנמצאים ברחוב קפלן עובדים בלהיות טכנאים ותאורנים ואנשי סאונד, ואנשים שנמצאים בהבימה עובדים בלחלוף כסף מהממשלה. גם במשבר כזה, גם במשבר כזה, הכסף לא אמור להגיע להבימה, הוא אמור לרדת למטה, לטכנאים, לאלה, הם צריכים לקבל את הדרך, להירשם ולקבל את המשכורת. זה המקצוע של אלה, ואותו הם יודעים לעשות מצוין, וזה המקצוע של אלה, אל תבלבלו, זה לא שחקנים, זה לא במאים, המקצוע שלהם זה לחלוב כסף הממשלה. אני רוצה לראות, אגב, לא תהיה תרבות, היא לא נכונה, הציבור רוצה ללכת לתיאטרון, הציבור רוצה לשלם על תיאטרון, הציבור רוצה ללכת להופעות, והתמיכה הממשלתית לא עוסקת בלהבטיח שהדבר הזה יהיה, כי בלעדיו התמיכה לא תתקיים, אלא בלווסת, בלהבטיח שהטעם של הציבור לא יבוא לידי... יהיה לפי מה שיחליטו אנשים מסוימים. ואנחנו גם רואים, ואנחנו גם רואים איזה רעש קם כשהשרה רגב העבירה תקציב. חס ושלום, איזה לגעת באיזה משהו... ממרכז תל אביב לפריפריה. שקט. אני אוסיף עוד משהו. אני רוצה לראות, על זה שהמדינה מתקצבת את כל הזה, זה עולה לא פחות מהעשרים, מעוד כמה שרים שהוסיפו. מישהו עשה על זה רעש פעם? מישהו צעק על זה שאנחנו מבזבזים כסף על הבימה או על הקאמרי? בוודאי. איפה יש לנו כסף כעת? אנשים מורבים, בפת לחם. למה כשמוסיפים איזה חצי משרד ותקן של כמה מאות אלפי שקלים בשביל למנוע בחירות ב3 מיליארד שקל, החודש אנחנו שומעים כל היום בתקשורת. בעצם אתה אומר, למה הממשלה ברגע שיש קורונה לא עצרה את כל ההזמנת כסף? שתחתוך את כל הדברים האלה, כל הכסף המיותר, ודאי. כל הכסף המיותר הזה שיחתך. קודם כל שומעים את הצעקות. השאלה אם אתה מקשיב לתקשורת המגזרית, הסקטוריאלית בערוצים 12 ו-13, או שאתה תקשורת הכלל ישראלית כאן ובגלי ישראל. השאלה היא איפה צועקים. חבר הכנסת מיקי לוי נועם כעת במליאה, נשמע אותו על הפרוד. עצם הדיון הוא העניין. במשך שנים רבות, מערכת החינוך והחברה בכלל בישראל לא סיפרה, לא חקרה ולא הכירה את ההיסטוריה של יהדות ארצות ערב. הרי רק בשנים האחרונות נחשפנו לשואת יהודי צפון אפריקה וגילינו, אני חייב לציין להפתעתנו, כי בתוניסיה שהייתה תחת שלטון גרמני ישיר חויבו יהודים לענוד טלאי צהוב. עברו דיכוי והתעללות. לא ידענו שבלוב ובתוניסיה פעלו מחנות ריכוז. לא ידענו שהיו יהודים מתוניסיה שאף נשלחו לאושוויץ. ההיקפים אמנם לא הגיעו לאלו של יהדות אירופה, אך עצם העובדה שלא הכרנו אפילו את העובדות הללו, מעידה יותר מכל על ההתעלמות ההיסטורית מההיסטוריה המפוארת של יהדות ארצות ערב. כך נכון הדבר גם לפרעות ולטבח הפרהוד בבגדד, סליחה, שבעיראק בחג השבועות של יוני 1941. טבח שהוביל למותם של 179 גברים, נשים וילדים יהודים. גם הסיפור שלהם והזוועות שעברו נדחק מהנרטיב הציוני ולא סופר. עכשיו, באיחור ניכר, הגיע הזמן לספר. לחקור ולהזכיר, וטוב שכנסת ישראל, אדוני, מציינת את האירוע החשוב והעצוב הזה. כפי שהיסטוריונים רבים מסכימים, שורשיו של פרעות הפרהוד נעוצות בהשפעת התעמולה הנאצית שחדרה לעיראק בשנות ה-30. היא התחילה מתפשטת בעיקר בקרב הנוער והתפשטה כמו סרטן. מיין קאמפף תורגם לערבית והופץ ברחבי עיראק, ובאפריל 1939 החל לפעול רדיו בערבית מברלין ששידר יום יום דברי הסתה כנגד היהודים. ההסתה הזו הגיעה לשיאה בשנת 1939. עת הגיע המופתי של ירושלים חאג' אמין אל חוסייני, שונא היהודים ותומך המשטר הנאצי לעיראק. הוא עזר להפיל את המלוכה ולהעלות לשלטון את רשיד אל-קרדני הפרו-נאצי, והפיץ שם את ההסתה הארסית האנטישמית שלו. הפרעות והטבח המזוויע שנמשכו כיומיים היו כתובות על הקיר. כפי שהעיד הסופר סמי מיכאל, בדרך לבית הספר ראיתי את הסיסמאות על הקירות: היטלר מחסל את החיידקים. והתוצאות לא איחרו לבוא.
המון זועם שטף את הסמטאות, אנס, בזז, רצח. יהודים הורדו מהאוטובוסים ונטבחו. אנשים נזרקו מחלונות ביתם. אחרים נרצחו עם שבריות, גרזנים וסכינים. בתים נשדדו והוצפו בכוונה. הטבח הזה לא נפסק עד שנכנסו הכוחות הבריטים לעיר כדי להשתלט על הפרעות ביום השני. אדוני יושב ראש, לפרעות הללו הייתה השפעה עצומה על יהודי עיראק, שהיו פטריוטים עיראקים והוקעו בתדהמה כשהותקפו על ידי המון, מי שראו כבני עמם, ובחלק מהמקרים על ידי שכניהם ממש. התנועה הציונית במחתרת שהייתה גדולה משמעותית, שגדלה משמעותית בעקבות האירועים וללא ספק דרבנה את היהודות, את היהודים העיראקים לעלות ארצה. חבריי חברי הכנסת, לפרהוד ולהיסטוריה של יהדות ארצות ערב יש השפעה על ימינו אנו. אי אפשר ולא צריך לנתק את התביעות של הפלסטינים כיום על הרכוש שנשאר בתחומי מדינת ישראל מהרכוש הרב פי כמה וכמה שהשאירו יהודי ארצות ערב במדינות ערב ונבזז. התביעות ההיסטוריות יעמדו אחת מול השנייה ולא לנתק אותם גם במשא ומתן עתידי על השלום. לסיום חשוב שנזכור כי בלי להזכיר את ההיסטוריה של קהילות ישראל ובלי לתת כבוד לאירועים ההיסטוריים הללו, מדינת ישראל לא תהיה שלמה והצדק ההיסטורי לא יעשה. חשוב לתקן את העוול הזה. תודה רבה. תודה רבה. ישיב סגן שר החינוך חבר הכנסת מאיר פרוש, בבקשה. ראינו את הדיון במליאה שמתקיים בפעם הראשונה על פרעות הפרהוד בעיראק. זיו, כמה מילים על, על אמין אל-חוסייני, המופתי של ירושלים, כן. שברח ב-1939 מהבריטים, הוא הגיע מפלסטינה, מארץ ישראל, הגיע, עבר בלבנון, הגיע לעיראק. הגיע לעיראק, והאמת היא שמה שחשוב באמת בדברים שאמר מיקי לוי, חושף פן אחד בפרשת ההשתקה של הפרהוד. כשאני מדבר... אגב, אתה מופתע שהוא הזכיר את זה? אני מאוד מופתע שהוא הזכיר את זה, ואני אסביר למה. כן. כשאני מדבר על הסכסוך הישראלי-ערבי בפורומים שונים, גם בכלי תקשורת, גם בהרצאות, ואני אומר, יש שורשים לא סתם אנטישמים, אלא נאצים בתוך התנועה הלאומית הפלסטינית, אני מושתק כאילו אמרתי משהו שאסור להגיד. ברצינות? כאילו אמרתי פרובוקציה, למרות שהעובדה ההיסטורית הזאת... ברצינות אתה מושתק? כן, אני מושתק, ואני אומר, בפורומים שנוכחים בהם דוברים מצד שמאל, לבוא ולהגיד, הפלסטינים לא סתם אנטישמים, אלא נאצים, נחשב מילה גסה, אני מושתק, אני עכשיו כאילו אמרתי משהו קיצוני, כאילו השוויתי אדם שאיננו נאצי לנאצי, זה איזה פגישה מפורסמת של... עכשיו מפעם אחת, העובדות איתך לחלוטין. העובדות איתי לחלוטין, אין שאלה, ויש תמונה מפורסמת של חוסייני יחד עם היטלר, הוא היה קצין אס-אס, רשום באס-אס, אבל אסור להגיד את הדבר הזה כשמדברים על הסכסוך הישראלי-ערבי. ומה שאנחנו רואים כרגע זה שצריך את הפרהוד, צריך את ההכרה בכך שהשואה והפעולה עצמה של הנאצים עצמם לא הייתה דבר שהתחולל אך ורק באירופה, כדי להכיר בזה שגם הפלסטיניות והתנועה הלאומית הפלסטינית היא תופעת המשך של הנאציזם כמפלגה ולא רק אנטישמיות רעיונית במובן הרחב. כן. חאג' אמין אל-חוסייני ממייסדי התנועה הלאומית הפלסטינית היה קצין נאצי באס-אס, ועכשיו אמר את זה מיקי לוי על מליאת הכנסת, זה נאמר מעט מאוד פעמים, בוודאי לא על ידי חבר כנסת ממפלגת מרכז, מיקי לוי ומיש עתיד, ואם רק בשביל זה צריך היה להעלות את הפרהוד על המפה, ובוודאי שיש 1,001 סיבות אחרות, זה היה ראוי. אז צריך להגיד, אמין אל-חוסייני, כמו שאמרת, היה גנרל אס-אס. ב-1939 הוא הגיע לעיראק. הוא בעצם הזין את כל התעמולה הפרו-נאצית בעיראק. בעולם הערבי בכלל, לא? נכון, נכון. אחרי זה הוא היה אחראי על זה, אבל הוא התחיל בעיראק. כל הקשר עם אייכמן והיטלר התחיל, גם יש תכתובות. יש תכתובות, יש מכתבים. הוא התחיל עוד בישראל. כשהוא הגיע לעיראק הוא ממש הזין את הדבר הזה. זה נכנס גם עם המלחמה בבריטים, אבל באופן עקרוני, היו חוקי גזע נגד יהודים בעיראק, היה, כמו שדיברו, את העיתון בשפה הערבית עם תרגומים של לאומים של היטלר, הייתה תנועת נוער היטלראית בעיראק. השגרירות הגרמנית הייתה מאוד מעורבת. נכון, פרנץ גרובה, דוקטור פרנץ גרובה, השגריר הגרמני בעיראק היה מאוד מעורב, גם עם אמין אל-חוסייני, היה גם את הרדיו, רדיו ברלין שדיברו עליו, ששידר בשפה הערבית.
וב-1941, יומיים לפני הפרוד, בורח אמין אל-חוסייני לגרמניה. הוא יושב בברלין במפקדת האס-אס, הוא מקבל שכר מהמפלגה הנאצית. אגב, גם לפני, אתם יודעים מה היה הטיעון? הטיעון היה דאגה לעניין הפלסטיני. ככה הוא קיבל את הכסף, זה היה הסגירה. לא רק מהמפלגה הנאצית אגב, אבל כשהוא הגיע לגרמניה, לברלין, הוא ישב עד סוף המלחמה, במטה של המפלגה, זה של האס-אס, הוא קיבל שכר, הוא הכשיר לוחמים, בוסנים שלחמו כחלק מהצבא הנאצי. מוסלמים, הוא תכנן להקים מחנה השמדה בעמק דותן, הוא חתר להשמדת העם היהודי שישב בישראל. כל הדברים האלה ידועים, נכונים, עובדתיים, פגישות עם היטלר, ביקור במחנה השמדה, הכל ידוע. עכשיו, אחרי כל נושא השתקה שעושים לזה... מי שמנסה להכחיש את ההיסטוריה הזו, חוטא לאמת, זה באנדרסטייטמנט של האנדרסטייטמנט, וזה נרטיב שחייבים להזכיר אותו כל הזמן, לכן בעיניים נורמליות, נורמטיביות של יהודי ישראלי, דגל הפלסטיני הוא כמו הצלב קרס. זה המשכיות של אותו מסלול. פתיחת הוועדה למיגור האלימות במגזר הערבי, היום תיפתח האמת ממש ברגעים אלה, איתנו אודי בשרת, שלום. אודי בשרת איתנו? הלו, כן. שלום, שלום, פובליציסט, עיתון הארץ, אתה גם סופר. ציפיותיך מפתיחת הוועדה היום? איזה ועדה? ועדה למיגור האלימות במגזר הערבי נפתחת היום? כן. ראש... טוב שיש ועדה כזאת. למה צריך ועדה כזו? כי יש בעיה. כן. נו, בוא נרחיב. אז הכנסת צריכה לטפל בזה בצורה מאוד מאוד יסודית, כי זרוע מחוקקת, ולא להשאיר את הדברים כפי שהם נמצאים במגזר הערבי, שהאלימות שורצת, ואנשים נהרגים, ומשפחות נהרסות. אז זה טוב שסוף סוף מקימים ועדה, ואני לא יודע מה יצא מהוועדה. אחר כך צריך הממשלה לתקצב, כלומר, להביא... כלומר, משאבים, להקצות משאבים בשביל זה, ולא רק סתם להגיד ולהצטלם שעושים את דברים טובים. אתה יודע, בראש הוועדה יעמוד חבר כנסת מטעם הרשימה המשותפת, צריך גם את זה להגיד, אבל אני מנסה להבין, למה הדבר הזה מגיע לכנסת? הרי אנחנו לא רואים אלימות במגזר, ועדה שמטפלת באלימות במגזר היהודי-חילוני, היהודי-חרדי, או כל אחד אחר. איך הגענו למצב, ואני חושבת שיש פה מאבק משותף של כל אדם במדינת ישראל, שצריך ועדה מיוחדת שעוסקת באלימות במגזר הערבי? תשמע, זה כלומר, המדינה לא טיפלה בצורה נכונה במצב בקרב האוכלוסייה הערבית. זה שילוב של כל מיני אלמנטים, של מצב כלכלי לא טוב, של צפיפות נוראה בגלל הפקעת אדמות, בגלל שלא נותנים להם מקומות וערים חדשות. את יודעת, מאז קום המדינה לא הוקם יישוב ערבי אחד חוץ מרהט, בו בזמן שיש 1,000 יישובים יהודים שהוקמו. אבל רגע, בוא נחזור לנקודה, רגע, אני מסכים איתך, כן. רק רגע. אני מנסה להבין, כן. אז תנסי להבין, תשמיע אותי, תנסי לשמוע אותי, אז תביני יותר. בכל זאת אנחנו ברעיון, אז אנחנו רוצים לנהל פשוט... אז בסדר, אוקיי, את שואלת, ותני לי רק דקה, ברשותך. כן, כן. אז מצב כלכלי גרוע, הצעירים אין להם, כלומר, עתיד, ומצד שני, אז... פורח הפשע זה דבר ידוע בכל מקום, והמדינה לא רוצה ללחם בזה, אז יש המון... מה זה המדינה? תסביר לי את הסוגיה המדינה, כלומר, למי האצבע מאשימה? יש אצבע מאשימה גם לחברי הכנסת שמייצגים אולי את הרשימה המשותפת? טוב, אין להם סמכות לבוא ולעצור מישהו. ברור שלא, אבל תראה, כשקמו תחנות משטרה... את רוצה שאני או לא? אני רוצה, בוודאי שאני רוצה, אבל אני רוצה לחדד את השאלה. את תחדדי, תני לי לענות ואחר כך, תחדדי. בבקשה, כן. מה קורה כאן? אני רק מילה אחת ועד מסגרת. בבקשה, תענה. טוב, הערבים, החכם הערבים אשימים בחול, בסדר? לא, לא, תראה, אתה לוקח את הדיון למקום ש... זה לא נכון. בבקשה, תענה על השאלה. לא, כי כאשר ערבי עולה לשידור, אתם רוצים להגיד... לא, לא, אני לא מוכנה להיכנס לדיון הזה. אני לא מוכנה... אנחנו נותנים לך את המקום, אנחנו רוצים שתענה, ואתה לוקח את הדיון למקומות פשוט לא נכונים.
בואו נעשה סולחה, בסדר? קדימה. אז מה אני אומר לך? אז שהמדינה, כלומר הצבא, לא, סליחה, לא הצבא. הצבא זה לארצות הברית, לא לאנחנו אנשים טובים. המשטרה, כאשר יש פשע, ולא מבחנחת מי הרג, מי רצח בזה, ומי שעשה את הפשע הזה, עשה פשע שני, כי המשטרה לא עושה כלום. כאשר יש לך סחר בנשק אדיר, ואף אחד לא שם לב לזה מהמשטרה, אז זה גם מאוד טוב. וכאשר הסכסוכים, המשטרה לא מתערבת בהם, אז יש אחרים שעושים את זה. זהו, המדינה מפקירה את הרחוב הערבי. אז עכשיו אמרת את הדברים, ואני שואלת, כשקמו תחנות משטרה בערים ערביות, והייתה התנגדות מאוד עזה, אני שמעתי דווקא, לא שמעתי התנגדות של חברי הכנסת או של מובילים בחברה הערבית שאומרים לא צריך לנהוג באלימות נגד שוטרים, נגד תחנות משטרה שקמות, במהלכים של ניסיון לאיסוף נשק, נאסף מעט מאוד נשק, אנחנו מדברים על כלי נשק ספורים. כן, אז תשמעי בבקשה, איך קוראים לך? יערה, כן, יערה. יערה, כן? כן. בעין, יערה. נכון. תשמעי יערה. את עכשיו מדברת שאנחנו צריכים לשמור על השוטרים? אני לא מבין אותך. לא, אני מדברת איתך על הצטה של תחנות משטרה. ראית פעם שתקפו תחנת משטרה, איפה תקפו תחנת משטרה? כן, בוודאי, זה קרה, מה זאת אומרת? איפה קרה? קרה פעם, באיזה מקום, כאשר המשטרה נכנסה במקום השבוע ברמלה היה תקיפה של שוטרים והיה גם ירי שם. אז אנחנו מגנים גם בטירה. אז חשוב לגנות. טוב, זה לא, זה מגנים, בהחלט. אבל השאלה זה, יש תרעומת על המשטרה שלא נכנסת איפה שיש בעיות. מצד שני, איפה שהמשטרה נכנסת, אני לא מדבר על המקרים האחרונים, איפה שהמשטרה נכנסת והקימה תחנות, אחוז הפשיעה אפילו עלה. כן. אחוז הפשיעה עלה. למה? את מה את רוצה ממני? להגיד הדד למשטרה? המשטרה גם, למשל, באבו אל-קיען, הרגה אזרח שקוראים לו יעקוב אבו אל-קיען, כן. כל מי שהיה שם, אפילו בתוך המשטרה עצמה, אמרו שזה שנהרג, זה על ידי המשטרה, ולא, אין לו עוול בכפו, עדיין לא... כן, תסביר לי אבל את הסוגיה הזאת, אז אתה אומר שאם המשטרה נכנסת, היא מגלה יותר פשיעה, אז כמובן שהרמת הפשיעה לא מגלה, עולה. לא מגלה, אם אין משטרה, לא יודעים שיש פשיעה. לא, היא נכנסת למקומות האלה בשביל להילחם בפשיעה, אז הפשיעה מתגברת, כלומר, המשטרה, אם את רוצה להבין אותי, לא עשה מנסה. כלום. כן. לא עשה כלום. ולכן אנחנו דורשים מהמשטרה, קודם כל, לקחת את הנשק. תראי לי איזה אירוע אחד, אני לא יודע, מדברת על רמלה, לא יודע מה קרה, זה רק... ג'ואריש, בג'ואריש, כן. אוקיי, תראי לי אירוע אחד בשאר הכפרים, שבו התושבים תקפו את המשטרה בגלל שלקחה את הנשק, תראי לי. היה לפני משהו כמו שנתיים הצטת תחנת משטרה והצטת ניידות, זה ישן. תפשפשי את זה, אז הם נכנסים, במקום לקחת את הנשק, עושים דוחות חנייה ודוחות כל מיני דברים כאלה, למרות שאין מקום לדוחות חנייה. ובכל זאת, מר בשארת, בוא תיתן, בבקשה, תשלים, כן, תשלים. המשטרה מתנהגת לערבים כאל אויבים. לא כאל אזרחים, וזה לא, אני אמרתי, זה אמרתי, אמר השופט אור, בוועדת אור, אומרים שהם מתייחסים לערבים, עכשיו גם, כלומר, היחס אליהם לא כל לתושבים, אלא כאויב שצריך להכריע ולהשתיק, ואני לא יודע מה. ואם לא ישנו את הדיסק בראש, אני חושב שדבר הזה יימשך. לסיום, מר בשארת, לסיום, בוא אולי משהו אחריות אזרחית בכל זאת, של האזרחים גם במגזר הערבי, שצריכים להתאחד נגד אותה אלימות, לגנות את העובדה שיש, אתה יודע מה, הנה משהו גם לטובה. אני שמעתי שיש תופעה שמתחילה להתרחב על כך שבירי בחתונות, אורחים פשוט עוזבים את החתונה. יופי, כן, בהחלט. כלומר, זה חברה ערבית, חברה מודרנית, חברה עם הרבה רופאים ואקדמיים והייטקיסטים וכל. אבל לצד זה, לצד הפריחה הגדולה בדברים החיוביים, יש דברים שליליים, וזה אמור שהמשטרה תעשה את תפקידה. טוב. אני לא יכול, חבר כנסת איימן עודה לא יכול לבוא ולפשוט על הבתים ולקחת את הנשק. בוודאי שלא, הוא רק יכול לקרוא לאזרחים להחזיר את הנשק. אבל הוא קורא לאזרחים, הוא...
עודה בשארת, כן. הדברים ברורים לחלוטין. טוב, בסדר. אתה רוצה להגיד משהו לסיום? אני רוצה להגיד שתודה רבה שהראיינת אותי. תודה לך, עודה בשארת, פובליציסט, כתב, סופר. תודה, נשמח בהמשך לראיין אותך שוב. תודה. כן, חברים. כל ערבי... עשינו סולחה. עשינו סולחה, לא הסכמתי כל מה שהוא אומר, אבל הסגנון שלך בהחלט שובה לב. נכון. תראה, הסיפור של הפשיעה במגזר הערבי הוא סיפור שקיים בכל מדינה מערבית בעולם. היכולת לאכוף את החוק על אוכלוסיות מיעוט, המשטרה נתקלת במלכוד, כי אם היא לא עושה את העבודה, אז בגלל שאותן אוכלוסיות לא מזוהות עם הרוב, עם הקולקטיב שמזוהה עם העם, אז הרגישות שלהם לעבירה לחוק נמוכה יותר, והם נותנים לעבריינות. ואם המשטרה עושה את העבודה שלה ואוכפת את החוק בצורה שוויונית, כדי באמת להכניס עבריינים לכלא ולהרחיק אותם מהרחוב, אז המשטרה והחברה כולה מואשמת בגזענות. זה מלכוד שצריך למצוא במסגרתו את שביל הזהב. ואם הוועדה שמוקמת עכשיו בכנסת, ואם מדובר בחבר כנסת מחדש שעומד בראשה, כן. אין לי ציפיות גבוהות. אבל אם מדובר בוועדה שלא נכנסת לדיונים עם התובנה הזו ועם הרגישות הזו לנגד אליה, אנחנו רוצים להמשיך את הדיון הזה. שנייה, אנחנו נמשיך את הדיון, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים בדיוק לדיון הזה. טוב, חזרנו. בוא נגיד כמה מילים על הדיון, על הלימוד במגזר הערבי. אני רוצה להתייחס גם למה שאמר פוזי, וגם למה שאמר מרואיין הנכבד. הוא קודם כל, הוא התייחס, הוא אמר, המדינה לא אחראית אליך. אף אחד, המדינה לא דואגת לא לי ולא לך ולא לאף אחד. היא נותנת לנו רקע, היא נותנת לנו כלים מסביב, אבל אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו בסופו של דבר. ושם יש לא, אבל הייתה פה סוגיה, הוא אומר, ברגע שהמשטרה נכנסת, יש שם תרבות. עולה אלימות. לא, זה, הוא לא הבין שהפוך, כי מזהים את המקרה אלימות, אנשים מגיעים להתלונן. אבל יש עוד נושא, שאתה דיברת עליו של מיעוטים, אני גם חולק על זה. המיעוט היהודי בפולין בזמנו, או המיעוט היהודי בארצות הברית, לא יורה בחתונות ולא עוצרים את שלונות עם מסרשת. המיעוט היהודי בארצות הברית בשנות ה-20, בניו יורק, שהחלש על כל הפשע, זה לא היה כמו המיעוט האיטלקי, למשל. יותר ממחצית מהאסירים בניו יורק בשנות ה-20 היו יהודים, ולא בגלל אנטישמיות. לא מסיבות של פשע, וגם היום... בוודאי, כל משפחות הפשע. אני רוצה אוקיי, משהו צריך לקרות, זה לא ייתכן, הם לא יכולים לבכות מיעוט, אני רוצה להעלות פה עוד סוגיה, כי אנחנו לא שמים לב, ולא סתם אמרתי לו שהאלימות במגזר הערבי זה בעיה של כולנו. כי בסופו של דבר אלימות זולגת, ונפגעים, וכולם נפגעים, ואני רוצה שהאזרחים... תראי מה הולך בנגב. ואני רוצה שהאזרחים הערביים במדינת ישראל יחיו בשלום. זה בכלל הנקודת מוצא. אבל מעבר לזה, אני אומרת דבר אחר. יש פה עניין של יותר ויותר, במיוחד הדור הצעיר, יותר מזדהה כאנשי אזרחים פלסטינים. נכון. זה משהו שהלך וגבר בשנים האחרונות שאני... אתה יודע, זה פספוס שלנו. אני אגיד לך גם מה הנושא של האלימות. הנושא של האלימות, הוא קשור לתואבת לא רק של הזויים הפלסטינים, זה מתחיל בחינוך. הכל מתחיל בסוף בחינוך מילדות. אם מחנכים אותם, אתם אזרחים של מדינה, אתם צריכים לכבד את החוקים שלה, אתם צריכים להתנהל, זה עולם אחר. אבל הם מחונכים מראש שאנחנו לא מכירים במדינה, וזה בכלל מדינה של כובש ציוני, ולא צריך לספור אותו, ולא זה. אז אם לא צריך לספור את המדינה בדברים גדולים, ואפשר לראות בשוטר, וזה לגיטימי, ושהעיד הוא קדוש, אז לעבור כביש באדום, זה בקטנה. אז פתאום כל הפרופורציות של החוק הישראלי כבר לא באמת נחשבות. יפה, והסוגיה של התודעה הלאומית הפלסטינית שאת מגדירה, אנחנו אשמים בזה, זה לא רק שפספסנו. כן. זה שמשרד החינוך עד היום, אחרי פרץ, אחרי בנט, עדיין נותן לגיטימציה לתופעה הגזענית האנטישמית שנקראת לאומיות פלסטינית מקום בספרי הלימוד שלנו, כאילו מדובר בתופעה לגיטימית. זה לא רק זה, זיו, זה משהו, תראה, זה לא היה ככה לפני 20-30 שנה. זה לא היה אותם יחסים. זה מידרדר. זה מצב שמידרדר, נכון. את רואה, את יודעת מה, אני אתן לך את הדוגמה הכי זה, המנדטים שהרשימה המשותפת, שאנחנו כל כך טועים מאיפה הם הגיעו, הרבה מהם זה אזורים שפעם לא היו כל כך אקטיביים בנושא הזה, גם אצל הבדואים, גם אצל זה, ומתחברים ללאומיות הפלסטינית. יש תעמולה חזקה בנושא הזה. בוא נגיד מילה לסיום, כי אנחנו מציינים גם 72 שנה לאלטלנה. צריך להגיד, אסון האלטלנה. 16 חיים. איך לקרוא לזה? פרשת אלטלנה זו. הרצח הפוליטי השני במדינת ישראל. תודה, תודה. בהיסטוריה של הציונות, השלישי, איך מחשבים את... יש טקס ממלכתי שנערך מיד... דיזנגוף, אם תחשבי דיזנגוף. אבל השורה התחתונה היא שאחרי הקמת המדינה... אנחנו רואים בשידור ישיר עכשיו, תמונות מהטקס. אחרי הקמת המדינה, זה היה האירוע הראשון שיהודים הרגו יהודים. זה היה אירוע מביש. צריך לזכור ולהזכיר, ואני מקפיד להזכיר, שיצחק רבין שנרצח, אוקיי, אנחנו לא מטשטשים את זה, שנרצח, רצח בעצמו, היה אחראי בעצמו לרצח של 10 מלוחמי האצ"ל בחוף תל אביב, בשלב האחרון של הטבעת הספינה,
הוא פיקד על התותח הקדוש, למרות שהוא אחר כך ניסה להסביר, שהוא בעצם ניסה להרגיע את הירי אחרי שהטביעו את הספינה. יש עדויות, יש עדויות הרי שאחרי שכבר הטביעו את הספינה, ואנשים סחרו לחוף, כבר לא היה בהם שום איום לצבא או מה שבן גוריון זה, ירו עליהם עדיין אש חיה במים. הירי נעשה... זה פשוט נורא... וכל זה קורה תוך כדי המלחמה, והיו על הספינה, היו לוחמים, אבל היה גם סיוע, היה סיוע, היה ציוד רפואי, נשק. עכשיו צריך לומר משהו בצורה ברורה. מלחמות אחים במדינות צעירות מאוד, כמו שאנחנו היינו באותו זמן, ב-22 ביוני 1948, חודש בסך הכל אחרי הקמת המדינה, זו תופעה שכיחה, הרבה מאוד מדינות עברו את התלאה הזאת. העובדה שאנחנו הצלחנו להימנע מזה, היא נס. עורך דין זיו מאור, אבי גרינצק, תודה שליוויתם אותנו במשדר הזה. תודה לכם שצפינו אחרינו, שרה בק, ולאחר מכן שמעון ריקלין, יישארו עמנו.